אני שמח לפתוח את המושב הזה שכותרתו The State and Modernity Challenges, למרות שלא כל ההרצאות ממש עוסקות בדיוק ב-State and Modernity, אבל Modernity בוודאי. אנחנו נשמע שלושה מרצים. הראשונה היא אהובה ליברלס נוימן. אהובה היא דוקטורנטית במרכז לחקר המרות דת אצלנו באוניברסיטת בן גוריון ובאוניברסיטה העברית. מנחה אותה באוניברסיטה העברית פרופסור ישראל יובל, ואני מנחה אותה כאן. את עבודת התזה היא כתבה באוניברסיטה העברית בחוג להיסטוריה של עם ישראל על יחסו של רבי יהודה החסיד לנסיעות למרחקים בהדרכתו של פרופסור ישראל יובל, והמחקר הנוכחי שלה עוסק במערכות יחסים המשתנות בין מומרים ובין יהודים ונוצרים באשכנז בשלהי ימי הביניים. וכותרת ההרצאה שלה היום, Almost a Christian, Uncertainties and Decisive Factors in the Threshold of Baptism in Late Medieval Germany. אהובה, the floor is yours. ב-30 באפריל 1470, נשלח המכתב הבא מהדוקס לודוויג מבוואריה לנצחות, לבישופ של רגנסבורג. ואני אקריא רק חלק קטן מהתרגום שלי של המכתב, איזו הנכתב. אתמול, היו אצלנו השליחים שלכם, לידע אותנו בעניין הפשע, הבלתי הולם והלא נוצרי, שביצע יהודי ברגנסבורג, ולבקש את הצטנו בעניין זה. על דברים אלו אמרנו את דעתנו, שאותו היהודי צריך להישפט בכל החומרה. על כן, אנו מבקשים בשם חברותינו לברר יותר את העניין הזה, ולהביא לראיות והוכחות, ואחר כך יובאו לפסיקה בכל חומרת הדין. אבל אם מישהו יתכנן לעשות משהו לקהילה היהודית בעניין זה, הדבר אסור, ללא ידיעתו רצונו של הנציג הנסן אברה. במכתב הקצר הזה, שאת תרגומו החלקי הבאתי לכם עכשיו, נפתח פרשת משפטו של קלמן, החזן של הקהילה היהודית ברגנסבורג. לא היה בידינו רק המכתב הזה, כבר היינו יכולים ללמוד הרבה מאוד על הקהילה היהודית הגדולה ביותר באשכנז בשלהי ימי הביניים, קהילת רגנסבורג, כמו גם על מערכות היחסים ומאזן הכוחות של התקופה. אז רק למקם אותנו, לפני שאנחנו צוללים למה שאולי יהיה קצת אחרת מהרצאות אחרות, אני ממש מכניסה אתכם לתוך השולחן עבודה שלי ולתוך המסע הזה שיצאתי אליו לפני כמה חודשים, ואני מאוד מקווה לצאת נזכרת מהמחשבות שלכם בעניין. אז הנה רגן, יש לך פוינטר פה, על השולחן. פה יושב הדוקס לודוויג. ועוד רגע נראה גם, אם נגיע לזה, את הזלצ'ים נכנסת לתמונה. יכולנו לראות מהמכתב שבעצם היהודים שתחת שלטון רגנסבורג נמצאים בזכויות השיפוט שלהם נמצאות תחת הדוקס לודוויג, ולכן כשהעיר רגנסבורג רוצה לשפוט את היהודי, שאנחנו עוד לא יודעים עליו יותר מדי, אבל עוד רגע נחשף לכך, הם צריכים לפנות לדוקס לודוויג. עוד אנחנו יכולים לדעת שבאותה תקופה כבר יש דרישה להוכחות ולמשפט מסודר בכדי להביא את היהודי הזה למשפט. והדבר האחרון שאני חושבת שאפשר ככה לראות מהמכתב, זה שיש פה חשש של הדוקס שאירוע קטן של יהודי עבריין אחד יכול להביא בעצם לאיזושהי התנפצות של מאזן הכוחות הקשור בקהילה היהודית, ולכן הוא דורש, קודם כל הוא מטפל בעניין והוא דואג להבהיר שכל העניינים שיהיו קשורים באותו יהודי יטופלו במלוא החומרה ויבואו לגזר דין, אבל גם לשלוח נציג שרק דרכו הדברים האלה יקראו, הנסן אברה, שגם הופיע אחר כך במסמכים שלנו, וששום דבר לא יקרה לקהילה היהודית, אלא אם כן אותו הנסן ינחה את הדברים. אבל בראש ובראשונה, ולכן התכנסנו כאן היום, הסקרנות מחייבת לשאול, מהו אותו פשע בלתי עולם ולא נוצרי שעשה היהודי, אשר בגללו עליו להישפט במלוא החומרה? המכתב הזה הוא בעצם מעין הקדמה כדי להדגים לפניכם את החיים הטובים שאני עכשיו חווה בתור היסטוריונית של שלהי ימי הביניים. והייתי רגילה לאיזשהו פירור מידע מאיזשהו שוט,
שיכול לתאר משהו על, על קהילה יהודית, על רעיונות, על איזשהו רב, פה בעצם נחשפים בפנינו התוצר של מהפכת ההתמסדות בארגון הידע והבירוקרטיה שהתרחשה בערים השונות בגרמניה למין המאה ה-14. ואם היה בידינו רק מכתב זה, ייתכן ושם היו נגמרות ידיעותינו, וכל אחד היה מפליג בדמיונו לגבי אותו פשע לא הולם ולא נוצרי שעשה יהודי, אך לא כך הוא. בארכיון של רגנסבורג שבעיר מינכן נמצאים למעלה ב10 מכתבים, קבלות ו6 עמודים של עדותו של היהודי. אלו מאפשרים הצצה אל עולמו של קלמן, וממה שידוע לי כרגע זה המסמך הכי מפורט שמתאר יהודי אחד ומתואר בו יהודי אחד ואתה. מקורות אלו עוזרים להבהיר במעט את תמונת עולמה של הקהילה היהודית הגדולה ביותר באשכנז באותה תקופה, ואת גורמי הכוח וגורמי המשיכה שהתקיימו בחברה היהודית והנוצרית בשלהי ימי הביניים. וכשאני אומרת שלהי ימי הביניים, אני מתכוונת פחות או יותר לתקופה שמתחילה במאסר של, של המערה מרוטנבורג ובפרעות רינגפלייש, ממשיך בפרעות הדבר השחור בעליית האוניברסיטאות, אם אני מערבבת פה קצת יהודות היסטוריה כללית ואיסור של ישראל, וממשיכה באותם גירושים הולכים ומצטברים שמעיר לעיר בערי גרמניה, עד לפחות המקרה של רגנסבורג, עד לגירושם בעשור השני של המאה ה-16. ובכן, כדי לא להשאיר אתכם במתח, אני אחזור לשאלה מה היה פשעו של קלמן. ויש לכך תשובה קצרה ותשובה ארוכה. התשובה הקצרה היא שקלמן לא פשע בדבר. בניגוד לרוב המומרים שהוצגו כאן, קלמן לא נהיה מומר אף פעם. הוא לא אמיר את דתו, הוא נשאר יהודי, ולכן אי אפשר להאשים אותו כמי ששב אל קיאו, כמין, והוא נידון במשפט שהוא עומד בו בתור יהודי. אבל התשובה יותר ארוכה. אני אצטט בעצם, או אני אספר, על את התשובה של קלמן, או של מי שתעד את דבריו של קלמן בעדות שהוא נשא. על פי עדותו של קלמן, דרך שנה לפני 1470, לפני הרי המעמד שבו הוא עומד לדין, התחפש קלמן בלבוש נוצרי, חזה בתהלוכה נוצרית בעיר, הקשיב לדרשה של הבישופ, והחל לבקר ולשוחח עם הבישופ ברגנסבורג. קלמן אף סעד בארוחת הפסחא החגיגית, עם נזירים אוגוסטינים ועם רמי דרג בעירייה, ואחר כך יצא מרחוב היהודים ועבר להתגורר בבית הבישופ. שם הוא קיבל שיעורים תיאולוגיים והתכונן לקראת המרתו. עם זאת, הבחור הצעיר לא ניתק את קשריו המשפחתיים וביקר בחשאי ברובע היהודי של רגנסבורג. כמו כן, אחיו, חבריו, אשתו של אחיו, המשיכו לשמור עם קלמן על קשר ואפילו ביקרו אותו בבית הבישופ עצמו. כל זאת כדי להניע אותו בתוקף מאמרה. לבסוף, החליט קלמן לשוב לחיק היהודי. ואלו קיבלו אותו בשמחה מרובה. השמחה בצד האחד התאימה לכעס גדול ולאכזבה בצד האחר, וקלמן נתפס על ידי העיר רגנסבורג והוא שם במאסר. ראינו את המכתב שמבקש להעמידו לדין, וכך קורה, וברביעי למאי קלמן נחקר לראשונה, בשישי למאי הוא נחקר באופן די מעניין בנוכחות נוטריון, באולם של הבישופ של רגנסבורג, כנראה בנוכחות קהל, ונשאל שאלות רבות ומשונות שבעצם, כמו שתראו עד רגע, לא ממש קשורות לסיפור ההמרה שלו. הראשון שבעצם שם לב לתיקייה המוזרה הזאת היה הארכיבר של רגנסבורג גמיינר ב-1869. ועל התיקייה כתוב, כמו שאתם רואים, ענייניו של קלמן היהודי והודעתו. וגמיינר תייק את התיקייה הזאת ביחד עם עוד מסמכים שונים הקשורים לימי הביניים, סיפורה של רגנסבורג בימי הביניים, בהיסטוריה שלה, ויש שם, מחכים שם 52 תיקיות כאלה של מעל 400 עמודים כל אחד, למי שגם מחפש נושא. ושני עשורים אחר כך הגיע ההיסטוריון היהודי גרמני רפאל שטראוס, בשנות ה-30, ופתח את המסמכים הללו, ובעצם כתב את ההיסטוריה של יהודי העיר רגנסבורג ואוקסבורג, ותוך כדי כתיבתו, וזה סיפור מעניין שאני לא אפרט כאן, הוא בעצם כתב תקצירים
של המסמכים שעניינו אותו. הוא התכוון אולי אחר כך להשתמש בהם, ובין התקצירים האלה מופיע סיפורו של קלמן. כאמור, יש שם הרבה דילוגים, ובעצם רק בזכות אותו רפרוף בשטראוס, יכולתי לראות שיש פה איזשהו אוצר גדול, ופניתי למרכז ששלח אותי למינכן לחפש את המסמכים עצמם. כך שעכשיו באמת יש בידינו, אני חושבת, את כל המסמכים שלפחות שרדו, שקשורו אליו. בזמן הקצר שנותר בידי, אני רוצה להציע שתי הצעות מאוד ראשוניות לגבי קריאת הטקסט הזה. ומה אפשר, לאן אולי אפשר לקחת? שתי הטענות האלה בעלות אינסטינקט סוציולוגי, הייתי אומרת, ולכן אני מקווה שהמגיב באמת יוכל ככה להכניס את האינפוט שלו. הטענה השנייה, קשורה במניעים של קלמן עצמו לאמרה. כן, למה קלמן התנצל? והטענה שעכשיו אני אעמוד בה עליה, קשורה לאופן שבו קלמן נוצל, הן על ידי הקהילה היהודית, הן על ידי הקהילה הנוצרית, או הישויות הנוצריות, בכדי להכיר טוב יותר את הדת והחיים של החברה שבקרבם הם חיים. כששקל החזן והתלמיד חכם, שזה עוד עובדה מעניינת שמתגלה תוך כדי קריאת הטקסט, מדובר באמת באחד הישויות החזקות של הקהילה מבחינה למדנית וגם מבחינת התפקוד שלו במרחב הטקסי. כשהוא שקל להמיר את דתו ב-1470, כמו שאמרתי, הוא יצא מהרוב היהודי ועבר להתגורר בבית הבישוף. במקום שהקהילה היהודית, כפי שאולי היה אפשר לחשוב, תחרים את קלמן, הן בגלל הכוח החזק שלו, הן בגלל הקשרים שאנחנו רואים והיכולת לסחוף אחריו אולי החקים. ומצד שני, אני הייתי מצפה שהנוצרים יקפצו על השלל, על אותו תלמיד חכם, שצעיר מבטיח, שמתעניין בדת שלנו, וימרו להטביל אותו. ובעצם מה שמתפתח זה לא זה ולא זה, מתפתח התקופה לימינלית שבה שני הצדדים, לדעתי, מנצלים את אותו משכיל שקלה את עצמו בסיטואציה הייחודית הזו, בכדי לממש שאיפות ולאמת דמיונות שהיו להם לגבי הקהילה המקבילה. ואני רוצה להביא לכם כמה דוגמה. למשל, השאלה הראשונה, כן? כל הקהל יושב שם באולם המרכזי של הבישופ, ומחכים לשאלות שיופנו על אותו חזן עריק. והשאלה הראשונה שפותחת את העדות של קלמן היא, היכן הפתח למנהרה נסתרת ברחוב היהודים, ואיך יוצאים חזרה? ובכלל, לאורך המשפט יש ניסיון לראות את התעניינותו של קלמן בעולם הנוצרי ובאמרה כטקטיקה של הקהילה היהודית לפעול כנגד הנצרות. ולכן שוב ושוב קלמן נשאל, האם מדעתך עשית את הדבר הזה, או האם מישהו הניע אותך? האם, והוא גם מוזכרים שמות של רבנים ושל אנשים מתוך הקהילה היהודית, שייתכן שהם אלו שהובילו את קלמן לחצייה הזאת של הגבול. הטענה הראשונה של השופט כנגד קלמן, כאמור אי אפשר להאשים את קלמן בכך שהוא מין, כי הוא לא התנצר. אז הטענה הראשונה שמושמעת כנגד קלמן היא שהקהילה היהודית ביקשה לנצל את ידיעותיו החדשות של קלמן בנצרות, וכמו שאתם זוכרים, קלמן ישב ולמד את רזי הנצרות ביחד עם איזשהו מורה תיאולוגי. וההצעה שמכוונים אליה בעדות הזאת היא שהידיעות החדשות האלו של קלמן אמורות לשרת אותו בכדי לכתוב ספרות פולמוסית אנטי-נוצרית. על השאלה הזאת עונה קלמן בפירוט, ויש שם ידע מאוד מעניין לגבי ספרות פולמוסית שנכתבת באותה תקופה, או שחושבים שהיא נכתבת באותה תקופה. האשמה השנייה שניתחת בפני קלמן, היא שהיהודים שלחו את קלמן בכדי שיגנוב את לחם הקודש במיסה. עכשיו, לפחות ככל הידוע לי, זוהי עלילת לחם הקודש הראשונה. לפחות בעיר רגנסבורג, אחריה, בטווח זמן די קצר, יש שלוש עלילות נוספות. והתשובה של קלמן היא די מעניינת. הוא נשאל אם הוא באמת התכוון, נשלח על ידי הקהילה היהודית לגנוב את לחם הקודש, והתשובה שלו היא שנכון, הם באמת ביקשו ממני, הוא גם נוקט בשמות, באמת ביקשו ממני לגנוב את לחם הקודש, ואפילו הסבירו לי איך זה נראה, ואמרתי להם שאני כבר יודע, אני כבר קיבלתי את זה מהבישוף, אבל שכחתי. ולכן שם בעצם נעצר הקו האשמה הזאת, כי כאמור לא היה
איזשהו ראייה נוספת. וכמו שמזכיר, וזה בעצם האזכור העיקרי שאני מצאתי עד כה לכל הסיפור הזה, זה של, ואני בטח לא אגיד את זה נכון, רוני פה שיהיה חסייה, עשיתי? בספר שלו על עלילת לחם הקודש ועל על האל-טבעי והמאגי, היסוד האל-טבעי והמאגי שבעלילות היינו באזור הזה, באמת חסייה מזכיר את העלילה. הוא קורא לזה שעה. עכשיו, בין אם הקהילה היהודית עודדה באמת את קלמן לחצות את הקו ולא רק באופן זמני, בכדי להכיר את הנצרות ולכתוב ספרות פולמוסית או בשביל לגנוב את לחם הקודש, או שההודעה הזאת באה רק בעקבות עינויים, אולי למרות שמודגש בטקסט בפירוש שהדברים שקלמן אומר הם בלא עינויים והוא מרחיב מעצמו, אבל צריך עוד להיכנס לסיפור הזה. ובין אם זה רק דמיון נוצרי, מעניין לראות שלאורך העדות הראשונה והשנייה קלמן מתאר בפירוט את הסיבות שמשכו אותה לנצרות, כמו גם את אלו שהניעו אותו מהנצרות והביאו אותו לחיק היהודים. זה בעצם הנקודה האחרונה שאני רוצה להגיע. למה קלמן אמיר? או למה קלמן רצה להאמיר את דתו, לפי הטענות שלו? הסיבות המוכרות לנו מאמרה, הצלה ממצב כלכלי קשה, הסתבכות משפטית או לחילופין הערה דתית, לא נראים לגמרי מתאימים כשבוחנים את המקרה שלפנינו. כמו כן, בכל ההודעה הארוכה של קלמן, כמו גם בשאלות שהוא נשאל על ידי החוקר, באופן מאוד מעניין, לא עולה כלל סוגיית האמונה בישו או בנצרות. להפך, יהיה נכון לומר או לפחות לדעתי, שמסכת השיקולים שמשכה את קלמן לנצרות, כמו גם את אלה שהניעו אותו מהנצרות והחזירו אותו ליהודים, היו סיבות סוציולוגיות. ההתלבטות של קלמן והפעולות שפגש מצד היהודים והנוצרים הם אלו שגרמו לו להחליט בדבר עתידו הדתי. כשנשאל בחקירתו, מדוע ישבת לסעוד באותו שולחן בחג הפסחא עם הנזירים של המסדר האוגוסטיני? על זה קלמן ענה, אכן מצא חן בעיניי, כזו משמעת וכבוד, ועשיתי זאת מתוך כוונה טובה. וכל ימיי לא ראיתי כזו משמעת בקרב היהודים. מצד שני, משפחתו של קלמן לא הרתתה ממנו ולחצה עליו שוב ושוב, אבל גם כאן הלחצים שקלמן מתאר הם לא לחצים דתיים, הם לא שכנוע דתי, אלא מכתבים, וככה קלמן מתאר. בזמן שהייתי גר אצל הבישופ, אחי ואשתו של אחי, נפגשו איתי יותר מפעם אחת בשוק הדגים, כשהם לבושים בלבוש נוצרי, ושוחחו עימי, והביאו עימי מכתבים מהיהודים, מתוך כוונה שאני אשוב איתם. במהלך ארוחה, מקרה אחר, במהלך ארוחה אצל חברו האציל, כנראה הנוצרי, טיטר הובנר, קלמן בחר לשתף בהתלבטויותיו לגבי קבלת הטבילה. וסיפר, ואני מצטטת, וסיפר בין היתר עד כמה קשה לו להסכים לכך כן להטבלה, משום שכאן, בקרב היהודים, יש לו חברים שיצטרך לנטוש אם יתנצל. וזה המשפט ההובלת. ולהפוך לנוצרי, זה כמו אחד שמבטר על כל החברויות שיש לו ועל נכסיו והולך לארץ זרה. אני חושבת שברקע פה 1470 אפשר באמת לדמיין את הארץ הזרה הזאת שאחרים הולכים אליה, וההקבלה פה מאוד מעניינת בינה. לבסוף הגורם שהכריע את הכף לטענת קלמן לא היה הערה דתית, אלא דווקא שני נוצרים ממעמד נמוך שהעליבו אותו. האחד היה משרת בבית הבישופ, שמשך בשערותיו, אני לא יודעת אם זה שערות זקנו או שערות או שערותיו, מבעד לשולחן האוכל. ואותו משרת גם אמר לקלמן ששום דבר טוב לא יצא ממנו. והאישה השנייה הייתה משרתת בבית אחר, קראו לה אנה, והיא ערכה בפניו של קלמן. וקלמן מסיים את עדותו בשני הדוגמאות האלה, ומצד שני הוא מספר מעצמו על האהדה והכבוד הגדול שהוא זכה לו בצד היהודי. כשהבישוף נעדר מהעיר, קלמן מחליט לחזור, וגם זה תיאור ארוך, וכשהוא חוזר לתוך הקהילה היהודית, הרב של הקהילה, רבי אהרון, מנשק את רגליו, ו-30 יהודים ויהודיות,
בילו איתו כל הלילה וחלקם בחו מאושר. אם הייתי שואלת את קלמן, וזה ככה אני לפחות רואה את החלק הזה, מה זה בשבילך להיות יהודי? אני חושבת שזה לא יהיה מוגזם להניח שקלמן רואה, או לפחות לפי התיאור שיש בידי כרגע, את מרכז זהותו ומשפחתו בחבריו. בניגוד להנחה שיש לנו לפעמים על תור האמונה והזהות הדתית בתור מרכיב מרכזי ועיקרי אצל יהודי אשכנז. ואולי אפשר גם לראות את קלמן בבחינת מבשר, לתקופה אחרת, לפתח לעידן חדש ולזהויות חדשות והתרקמות חדשה של זהויות בתקופה הזאת. אני אסיים עם סופו של קלמן, במקרה שנותרת את דרכה. סופו של קלמן מתגלה לנו ממש במקרה, בעקבות קבלה, על ארוחת הערב שאכל השליח, שלח להודיע ללודוויג, אתם זוכרים את ה... ב-18 ליוני הדוכס לודוויג הורה לשופט הנסן אברן לשפוט את קלמן באבון גידוף ישו מריה, וקלמן נשפט למיטה באמצעות טביעה בנהר. ובעצם המסמך שיש לנו זה של השליח שהלך לבשר ללודוויג על ביצוע גזר הדין. המקרה של קלמן מדגים את מאזן הכוחות שפעלה על יהודי רגנסבורג 50 שנה לפני הגירוש. מאזן שבתוכו פעלה קהילה יהודית. אם ראינו פעילות אקטיבית של ניסיון לשכנע את קלמן לחזור, ומה שלא ראינו, שברישומים של העיר רגנסבורג יש קבלה על 100 גולדין שהקהילה משלמת כולם ביחד בניסיון להטיב את מצבו של קלמן. ואם בסוף, אם זה הניסיון, עם העובדה שהקהילה היהודית בוחרת לא להרער על גזר הדין ולא לפנות לקיסר של האימפריה הרומית, כפי שהיא עושה 6 שנים מאוחר יותר, ב-1476, בעלילת אדם ברגנסבורג, כפי שמערך חברתי סופיה שמיד. סיפורו של קלמן, כמו מאומרים וכמעט מאומרים אחרים שנחשפים בעבודה הדוקטורט, מגלים עולם שלם של לחצים פוליטיים שהביאו ליחס משתנה למאומרים באשכנז בשלהי ימי הביניים. ממצאים אלו, הן הממצאים הרבניים והן הממצאים הארכיונים, מאפשרים התבוננות מורכבת, אך גם ריאליסטית, לגבי חייהם של יהודים באשכנז בשלהי ימי הביניים. תודה. תודה רבה לאהובה. הדוברת הבאה היא קרלה רמוס גרסיה, חברתנו גם חוקרת במרכז. קרלה היא סטודנטית ללימודי דוקטורט באוניברסיטת בר אילן, היא מומחה אצל דוב. היא עמדה תואר שני באוניברסיטה של סלמנקה בספרד, סלמנקה. היא התמקדה בהיסטוריה של ימי הביניים ברנסנס, כיום היא מלגאית במרכז שלנו, וגם חברה בקבוצת המחקר Conversion Overlapping Religiosities, Polemics and Interaction ב-CSISC במדריד. מנחה הדוקטורט שלה עם דוב ומרסדס גרסיה ארנאל, והיא עוסקת בנסאו, בניישן של הנושאים הפורטוגזיים בעת החדשה, במקומות שונים, בתקופות שונות שבהם מתקיים הנסאו הזה. אל תבקשו ממני להקריא את זה בספרדית, אין סיכוי שאני עושה את זה כמו שצריך, אני אקרא רק את החלק האנגלי של הכותרת, Conversion, Clothing and Moriscos in Early Modern Spain. קרלה, בבקשה. The attempt to assimilate the Morisco community in Spain came to an end with their expulsion from the national territories. The process started in 1492 when the Catholic monarchy was compelled to integrate this new population under its protection after the conquest of Granada and the resulting fall of the Muslim kingdom in the Iberian Peninsula. The new policy of religious homogeneity led to an endless discussion not only about the conversion procedure of Jews and Muslims, but also about the limits of it. I would like to highlight that the Moriscos live under different conditions in Granada, Valencia, or Aragon, but in all these places, their external manifestations of identity, like language, food, or dress, were analyzed in detail as long as they were understood as religious practices.
I would like to focus today on the debate around clothing because even though it has varied according to local elements and influence, the most visible difference was found in places like Valencia or Granada. The importance of the external aspect was not a new factor at the end of the Middle Ages, and clothing had become a legislative battlefield during the centuries. The authorities of the three different religious groups in the Iberian Peninsula had been trying to keep the external differences in order to avoid the assimilation. Whereas until that moment the efforts were addressed to stress the difference, the socio-political changes and the mass conversions required exactly the opposite. If the religion was the same, the difference was understood not only as unnecessary, but as damaging, and thus a new debate started with a new aim, eradicate this difference in order to achieve religious homogeneity. The capitulaciones signed after the conquest of Granada allowed the Muslims to continue as usual with their religion and with their cultural practices. Although this concession was not genuine, Hernando de Talavera, the Archbishop of Granada, guided the first attempts of converting and indoctrinating the Muslim population with a conciliatory spirit. In his treatise Contra la Demasía de Vestir y de Calzar y de Comer y de Beber, he wrote, and especially it's accomplished in the Saint religions that everyone dressed identical. He understood that differences in dress and other cultural practices must be abolished. And therefore, after the mass conversion, he suggested to the Moriscos of the Albaicín that in order not to let the Christians to think that you still have the sect of Mahoma in your heart, you must adapt yourself to the good and honest manners of the good and honest Christians in dressing, the wearing of shoes, in shaving and eating, etc. But how different was the dress used by the Muslims of Granada in Talavera's times? Jerónimo Munzer, a German traveler who described his itinerary around the Iberian Peninsula, was amazed by the Morisco attire. It was the woman's dress that surprised him the most, and he describes the woolen or linen white and folded breeches like the monks' ones, and they tie them under the hips near the navel. They wear a long linen shirt over them, and above all a woolen or silk tunic depending on the fortune. When they went out from home, they covered themselves with a white linen cotton or silk fabric, covering head and face, just not the eyes. This is the almalafa, as we can see as it appeared in the Royal Chapel of Granada. We will see more examples. Hernando Talavera tried to deal with the problem through a persuasive and not coercive way because, as he had written in Católica y Pugnación, and I quote, people who converted to the Holy Faith must be honestly and humanly well treated, as the saints had said and civil laws want. This attitude changed, however, after the revolt of the Albaicín in 1499 and the influence of Cisneros, Grand Inquisitor and Archbishop of Toledo, who followed a royal policy of pressure over Granada's converts. At the beginning of the 16th century, the Muslims of Granada were forcibly converted and they became Moriscos, and this compelled them to a fast cultural assimilation. For this reason, in 1508, the Pragmática of Doña Juana was published, banning the Moriscos from wearing their typical clothing. It was repeated again in 1511, and in 1513, a royal document established a period of 2 years to use the almalafas the Moriscas already have, and once the 2 years are over, they would have to wear a cloth cape and appear with their faces uncovered, as the old Christian women do. Nevertheless, in 1526, Johannes Lang, another German traveler, and the Venetian ambassador Andres Navajero described the population of Granada wearing breeches, zaragüelles, kind of baggy trousers, little pumps with silk embroidery, and a veil of white fabric covering women's faces. 2 years later, the well-known drawings of Christoph Weigitz also came to light, showing the same clothes Navajero and others have described. And here we have two more examples, and into again the almalafa. The struggle over the conversion continued, but the Moriscos successfully achieved the postponement or suspension of the laws that forbade their cultural practices, normally in exchange for a significant amount of money. Antonio de Guevara, royal chronicler of Charles V,
the man who would become essential in the Morisco affairs and who followed these same ideas arrived at the Wadi's archbishopric and, unfolding in order to root out the African vases from the Moriscos, he wanted to shave Morisca's head because they dressed their hair and braids following African habits. But interestingly, the Chancellery condemned his behavior, not only because it would be counterproductive, but also because they thought that it was not a subject that opposes the Christian faith. This interpretation changed with the resolution of the Synod of Guadix in the middle of the 16th century, convened under the influence of the Tridentine spirit. All the different cultural practices may be punished as long as, I quote, the name Christians use them in order to follow their sect. This resolution was clearly in effect 10 years later at the Provincial Synod of Granada. The language, dances, names, and of course clothing of the Moriscos were completely forbidden. Anyone, Morisco or Christian, who dared to oppose this resolution would be accused of being a Muslim, because also all Christians had dressed in the Morisco way, and they especially followed the practice of covering their face. That is why Odo Núñez Muley, I will come to him in a minute, had tried to show that it served to avoid certain harms. Several laws until 1639 forbade all women in the kingdom to cover their faces. The fact is that even if clothing ordinances have tried to establish clear boundaries, we have numerous examples of sharing practices among different religious groups that started throughout the Middle Ages. Among all the examples I could mention, the clearest and most surprising one took place at the end of the 15th century, when one artisan was paid 1,200 maravedillas for 84 Morisco gold letters he embroidered on a cloth belonging to the Queen Isabel, who also had another white afecta with 12 lines of Morisco gold letters. The Maurofilia, the admiration for the Moors and the Moorish culture, had allowed this use at the end of the 15th century due to the political and territorial changes. Coming back to the Provincial Synod of Granada, the law was published the 1st of January of 1567, and it became one of the reasons for the Alpujarras Rebellion, which started 1 year later. Before that, the Moriscos had tried to start a dialogue with the authorities in order to revoke the former law, and to that end, they had chosen the Morisco Núñez Muley as their representative. In his famous memorial, Muley had tried to defend their difference of dress as one more example of the great variety in regional clothing. He said, because it's not possible to affirm that the costume and dress and footwear is a Moor dress or belongs to the Moors, it's possible to affirm that it's a dress of the kingdom and province, as in all the kingdoms of Castile. The anonymous Códice de Trajes, which appears at some point of the 16th century, shows this variety. These are here some examples, as well as Hernando de Talavera's complaint almost a century before, when he criticized the woman's attitude towards dress, saying, I'm quoting, they think there are no rules in clothing because they realize that each land has its own costume that is generally approved. The same variety was noted by Fernando de Oviedo, chronicler and captain of the Imperial Army, when in 1555, he pointed out that, I'm quoting again, among no other nation did I see costume change so much or so often as among ours. However, Muley was aware that at the same time he should sever the ties with Muslim countries. And for that reason, he claimed that the aforementioned costume and dress of this kingdom is very different from the dress of the Moor beyond this kingdom and from Berbería, North Africa. But even there are huge differences from one kingdom to another. Consequently, Núñez Muley defended the costume not only because of economic reasons, but also by arguing that Christendom is not in the clothing. This argument had an interesting precedent. After the ordinance of the Duke of Alba in 1514 against Morisco clothes, the Count of Tendilla, Íñigo López de Mendoza, reacted immediately and he furiously wrote, "What is this thing, sir, of removing the Morisco clothing? So we, my lord, until the coming of King Enrique the Bastard, what costume did we wear, and how did we wear our hair except in the Morisco style? And at which table did we use to it?
Did the kings stop being Christians and saved for that reason? No, for God's sake. It's remarkable that the same example had been used by the chronicler Alfonso de Palencia around 30 years before to attack and accuse Henry IV of being a Muslim. Despite the effort made by the Muley, all the reasoning of the Moriscos was rejected for being old and not enough for working the pragmatica. The Alpujarras episode that came after that is well known, and beyond the more evident and immediate consequences, it marked the beginning of a new mentality regarding the Moriscos and their conversion. Up to that moment, the discussion was centered around the elimination of difference in order to show religious uniformity. However, after the rebellion, a new discourse came up, and the new argument linked different threats with defining the Christian kingdom. In other words, the focus was not on religion anymore, but on the fear of another Morisco uprising, and in particular, of an alliance with the Turks. Pedro de Valencia, at the beginning of the 17th century, considered that the problem of different clothing had served the Moriscos as a marker of identity. For if they were not different, they would not know one another. They would not know their number and strength, and they would not dare to stir up to rebellion, and they could not gather together. Finally, another problem appeared during the second half of the 16th century regarding the Moriscos, who did not have any difference from the Christian population. The laws regarding the purity of blood had spread quickly, and thus the costume homogeneity, the former aim, was now considered an obstacle. For that reason, in 1588, the historian Domenico Fray Alonso Chacón thought about some sort of badge on the Moriscos' hats and headdresses, as the Jews wear in Rome and Ancona and in other Christian places, and by virtue of this emblem, they get frightened of causing damages. The dilemma was far from being solved, and already in the 17th century, anyone tried to find a solution other than the expulsion. Pedro de Valencia, who supported the assimilation, urged the authorities to disperse the group, not because the Moriscos were still keeping their cultural practices, but because of their hate towards the kingdom and their infidelity towards the king. This was the new threat, and thus was expulsion justified. The concern was not apostasy. The decision was justified because the Moriscos were now perceived as a menace, and for that reason the charge of heresy was changed into the crime of treason. To conclude, it has been proven how a cultural element, clothing in this case, has reflected a bigger dilemma that touched every theological and socio-political concern. Regarding the different solutions to the Moriscos problem, the hesitations during the beginning of the religious unification were obvious, and they proved that the boundaries of the Catholic Orthodoxy were still not clear. In this context, it was possible to hear clashing voices, which offered different points of view about assimilation of minorities within the main society. Nevertheless, the immense majority was gathered into groups. First, the so-called optimists had argued for the incorporation of the converts through a complete assimilation. And second, the pessimists or exclusionists had denied that possibility by stating that the Moriscos were natural enemies of the Christians and that expulsion would be the only appropriate solution. Both sides symbolized what Caro Baroja has described as a confrontation between the Renaissance spirit and the spirit of the Counter-Reformation. As Barbara Fuchs has pointed out, early modern Spain nonetheless obsessed over how dress fashion those who wore it, and particularly how the luxury and variety of Spanish costume conspired against a solid national identity. The Moriscos suffered the consequences of this argumentation, and as long as they kept their clothing, they were accused of keeping its former and forbidden religion. But also when they decided to change it, the medieval badge came again to the old Christian minds. Blood was by then the new concern. And I can't finish this talk without mentioning Sancho Panza's encounter with the Morisco Ricote, his former neighbor, and how Sancho Panza could not recognize Ricote after he was expelled and he came again to Spain, when he saw him in different clothes. Who the devil could have known you, Ricote, in this mama's ratio Arden? Tell me, who has Frenchified you, and how do you dare to return to Spain, where if they catch and recognize you, it will go hard enough with you. Toda.
הדובר האחרון במושב הזה לפני התגובה הוא חברנו פרופסור יאיר נוימן, ואיתו יוחאי, שאני לא צריך להציג אותו. יאיר נוימן הוא פרופסור מן המניין באוניברסיטת בן גוריון, פרופסור אורח במכון ויצמן למדע באוניברסיטת אוקספורד, הוא חוקר רב תחומי שמחקריו מכסים מספר שדות מדעיים. בשנים האחרונות הוא מפתח כלים חישוביים לניתוח טקסטים וחילוץ משמעות במיוחד בהקשר הפסיכולוגי-חברתי. ספרו האחרון הוא Introduction to Computational Cultural Psychology, פורסם ב-2014 על ידי הוצאה קיימברידג', וספריו החדשים Shakespeare for the Intelligent Agent ו-Computational Personality Analysis עתידים להתפרסם בשנה הקרובה, והדברים שהוא יציג היום קשורים לנרטיבים של אנשים ששייכים לתנועת ה-BDS. נקריא כותרת ההרצאה: Self-Hate, Identity and Conversion, the Case of Jewish Supporters of the BDS. בבקשה. תודה. קודם כל, ביום ראשון של הכלא, שמעתי את ההרצאות פה, והתחבר לי כמה זרה ההרצאה שאתם הולכים לשמוע עכשיו, אבל אז במקביל נזכרתי בשיר של עזרא פאונד שנקרא פרג', טבילה או משהו כזה, והשיר נפתח בשורה, הייתי טובל את עצמי בזרות. שזה גישה חיובית לזרות, אז אתם מוזמנים להתאבל בזרות בהרצאה הזאת. נקודת הפתיחה שלי בעצם, נקודת פתיחה אידיאולוגית, היא עוסקת בשורש המשותף שיש במספר שפות אירופאיות, למילים tradition ו-treason, שיש להם מקור משותף, הוא מדבר על כך שבעצם בגידה או treason היא הפרה של מסורת, כאשר מסורת מתבררת כסוג של העברה. זאת אומרת, שמסימו לאומית, שמתבררת בהקשר רחב יותר של קונברסיה, כאשר ניתן להסתכל על העברה כסוג של טרנספורמציה נגטיבית, כאילו שיכול גם להתפס כעד חיובית, אבל כטרנספורמציה שלילית של מסורת סלש זהות קולקטיבית. ואני באמת מתמקד בפן הפסיכולוגי. כאשר אנחנו מדברים על העברה, מדברים לכך על התהליך שלילי, אבל מדברים על טרנספורמציה שיש לנו פסיכולוגי וחברתי, בכל האמור להמרה מרצון, מדברים על תהליך שאין מערב טרנספורמציה של זהות. הייתי כזה ועכשיו אני אחר. אנחנו מדברים לא רק על טרנספורמציה של זהות אישית, בפילית, אנחנו מדברים גם על טרנספורמציה של זהות קולקטיבית, שבה זהות קולקטיבית אחת נדחית לטובת זהות קולקטיבית אחרת. כאשר אנחנו מדברים על דחייה של זהות קודמת, אנחנו מדברים על דחייה של חלק ממה שנקרא סלף, ואני מצטער על ה-oversimplification, כי אני יודע כמה המושג הזה טעון, אני תמיד מסביר לסטודנטים בפסיכולוגיה שמדברים על סלף, אני שואל אותם מה המשמעות של סלף, אני תמיד מסביר להם שהתשובות שהם נותנים, התשובות שאנחנו מכירים, הם רק אחרי עלייתו של לותר. זאת אומרת, מסתכלים במילונים הישנים, סלף מזוהים, האנטי-קרייסט, מושג טעון מאוד. בכל מקרה, דחייה של סלף במשמעותו הפסיכולוגית היא דחייה שמערבת בתוכה רגשות שליליים. אנחנו לא דוחים זהות קודמת, בדרך כלל בליווי רגשות חיוביים. זאת אומרת, כאשר אנחנו דוחים מרכיב של הזהות שלנו, זהות קולקטיבית, דוחים באופן שלילי, וזה מערב באופן כמעט דדוקטיבי, אישית תופעה של שעקום הסלפית, של שנאה עצמית. אני לא אוהב את מה שדחים. דוגמה אולטימטיבית לדינמיקה הפסיכולוגית הזאת, אנחנו יכולים לראות אצל אוטו וייניגר, שבאמת מוכר לכם, מקור ההשראה למחזה המפורסם של סובול, נפש יהודי, מחבר של ספר מרתק של שם מין ואופי, ספר שאומץ בחיבה על ידי הנאצים. וייניגר, יהודי מומר, שכותב דוקטורט, לאחר מכן מתפרסם בתור הספר מין ואופי, בעצם כותב מניפסט של שנאה. מניפסט של שנאה עצמית, נגד שני סוגים של זהויות שהוא מתמודד איתם. יש לו שנאה אדירה לנשים, עקב היותו הומוסקסואל אטנטי, וזה מעניין מאוד, מתחבר למה שראינו באורלנדו לא מזמן. והשנאה השנייה שלו ליהודים, שאותם הוא גם מזהים נשיות. אם נשים בצד את כל הפתולוגיות של וייניגר, אז יש לו תובנה פסיכולוגית מעניינת אחת בספר, הוא אומר ככה, we hating the other, what we are, but afraid to be. זאת אומרת, כשאנחנו מדברים על שנאה לאחר, במיוחד אם האחר הוא חלק מאיתנו, זה וייניגר זה מאוד ברור בשתי הזהויות שלו, אנחנו שונאים בו מה שאנחנו, מה שקיים בנו,
ואנחנו מפחדים להיות. זו תובנה מאוד מאוד יפה. עכשיו, תובנה מאוד יפה, במיוחד אם אנחנו מפרשים אותה, בהקשר של שיח שעוסק בשנאת ציבור אצל יהודים, זאת תמה מאוד מעניינת בשיח הזהות היהודית, במיוחד מאז האמנציפציה, ואני אשתמש במונח אמנציפציה בהקשר לתפיסה של הנאורות. יהודים מקבלים זכויות, יוצאים מאיזושהי זהות קודמת, מחפשים לעצמם זהות חדשה, ונברר את המושג הזה של זהות עצמית בהקשר הזה, תחת הזיכרון של מה שוויינגר מלמד אותה. דוגמה טובה לדינמיקה הזאת של שנאה עצמית, המרת זהויות וכך הלאה, היא השיח של שנאה עצמית שבה יהודים, הם נקראותי ומציפייטד במחלות כפולות, converted, liberated, enlightened, whatever, הם מבוקרים על ידי ברי הפוקטב שלהם ככאלה שמופנים על ידי שנאה עצמית, ואלה טיעונים שאנחנו מכירים היטב בשיח כנגד אנטי-ציונים יהודים. דוגמה אוטימטיבית לכך היא אדם בשם אשוב מאייר, הוא נפטר לא מזמן מראשי האקטיביסטים האנטי-ציונים, יהודי, הולנדי, סלש גרמני במקור, פיזיקאי, שבספר שלו, The End of Judaism, הוא אומר, תראו, פעם אנטישמי היה בעצם אדם ששנא יהודים. היום אנטישמי זה אדם שיהודים שונאים אותו, אוקיי? הוא מדבר על יהודים, והוא בעצם מדבר על איזשהו שיח שמערב, שיח פנימי של יהודים, שמערב שנאה עצמית כלפי אלה שנמצאים בצידו השני של יהודים. עכשיו, זו טענה מעניינת מאוד, משום שבספר שלו אתם רואים את ציור הפתיחה, ואת איור הפתיחה אתם רואים שהוא מציג את חיילי צה"ל בתור נאצים, על רקע זה מה שהוא כתב מדבר באופן מעניין יותר. אני חשבתי שהרעיון לחקור את השיח הזה הוא רעיון מעניין במיוחד בהקשר של יהודים שפעילים בתנועות של ה-BDS, תנועות אנטי-ציוניות, לא התייחסתי לאורתודוקסים, הם חלק מאוד מאוד שולי ולא משמעותי בתנועות האלה. רובם של התנועות, התנועות שמגדירות עצמם כיהודים אנטי-ציונים, מורכבות מפרח מאוד מאוד מסוים של יהודים. מה שעשינו כדי לנסות לברר את השיח הזה, אם יש לזה מרכיבים של הבניית זהות דרך דחיית האחר, שנאה עצמית וכך הלאה, זה עשינו קודם כל מיפוי, אני חושב שזאת פעם ראשונה שחיפשנו בספרות, שנעשה מיפוי של הארגונים והאנשים שפעילים שם. לא היה טריוויאלי לחלוטין, אבל עשינו שימוש מה שנקרא אוסינט, Open Source Intelligence, ומיפינו את האנשים והארגונים שקשורים לתנועות היהודים, שקשורים לתנועות האנטי-ציוניות ולחיבורים שיש להם, לתנועות שהן תנועות משיקות, כמו אל-עודה ואחר. באופן מעניין מה שגילינו, שקליפורניה היא hub מרכזי של התנועות האלה, ושאפילו תנועות שנחשבות כהארדקור של התמיכה היהודית במדינת ישראל בארצות הברית, כמו הליגה אנטי-דפמיישן ליג, ישנם שם אנשים שנמצאים בחיבורים עם תנועות אנטי-ציוניות, זאת אומרת שהזליגה של אקטיביזם אנטי-ציוני, אנטי-ישראלי, כבר מקרסם במיינסטרים, יש עוד כמה נמצאים מעניינים שפעלים יוצאים של המיפוי הזה. בסופו של דבר החלטנו להתמקד אחרי הרבה מאוד עבודה בבלוגים, הסתכלנו על בלוגים שנכתבים בתנועות האלה, הגענו לשלושה מאות מספרים מרכזיים, וקראנו את הטקסטים, קראנו אוטומטית כמובן, שלפנו אותם בעבודת נמלים שעדיין פיזית, כלומר, פיזית וואן וואן, ניתחנו 1,508 טקסטים שנכתבו שם מתוך הנחה שיש לה ביסוס סביר, לפחות היסטוריונים, שמה שאתה כותב, אלא אם כן אתה עושה שימוש מניפולטיבי בשפה, מייצג באיזשהו מובן תפיסת עולמך, מאפיינים פסיכולוגיים וככה. את הטקסטים האלה העברנו בעצם עיבוד אוטומטי, בתוך מטרה לחלץ משמעויות ללא מגע יד אדם. הפרשנויות הן כמובן עם חתימה אנושית, אבל יוחאי הוא זה שבנה את הקוד, אנחנו בנינו את האלגוריתם. כל טקסט, דבר ראשון, עובר תהליך של pre-processing. זאת אומרת, הוא עובר parsing, ומכל משפט בטקסט אנחנו מחלצים את המבנה התחבירי שלו, אוטומטית. מתוך החילוץ של המבנה התחבורי, יחסי נושא נשוא, זה עובד טוב מאוד אוטומטית דרך אגב, בנינו רשת סמנטית שכל המילים שמתאימות את הטקסטים האלה, תוך התמקדות בארבע חלקי דיבר, אנחנו לא התייחסנו
prepositions, functional words, וכך הלאה, אלא לקטגוריות של מילים משמעותיות, nouns, adverbs, verbs, adjectives, כאשר המילים קשורות זו בזו דרך היחסים התחביריים. זאת אומרת, זה לא מצב שאני שופך את הטקסט לאיזשהו מיפוי, אלא המילים מקושרות באמצעות היחסים התחביריים, נושא לסוג למשל, שמופיעים בטקסטים עצמם. בסופו של דבר, מה שנפתח מזה הגרף סמנטי שמורכב למעלה מ-1,100 מילים, צמתים ברשת או בגרף הזה, ו-2,163 קישור. זאת אומרת, אנחנו מתחילים מסה משמעותית של טקסטים. עכשיו, השאלה הבאה היא, מה אנחנו עושים עם הגרף הזה? מה משמעות? והמטרה הראשונה הייתה לנסות לחלט סטנות, יחידות של המשמעות מהגרף, מתוך הנחה, כשאתה מחלט סטמו, אתה בעצם מחלט את הייצוגים החברתיים של כותבי הבלוגים, את תפיסת עולמה ודברים מעניינים אחרים. השאלה זה איך עושים דבר כזה? איך אתה מחלט באופן אוטומטי סטמו? ועשינו שימוש ייחודי, פעם ראשונה שעושים שימוש בשיטה הזאת מתוך טקסטים, ויש אלגוריתם שרץ על גרף ומטייל עליו ומחפש משהו. והאלגוריתם הזה נקרא Deterministic Tourist Work, אפשר להסביר אותו בקלילות. אני מוצא איזושהי נקודה בגרף, זה למשל מילה, ומתחיל ממנה לטייל על הגרף. כאשר ההיגיון נורא פשוט. כל פעם אני הולך למילה, לנקודה הבאה, שהיא הכי קרובה באיזשהו מובן למילה שהכרתי בה. אנחנו הגדרנו שהמחשב מטייל על הגרף, והוא הולך כל פעם למילה הבאה, שהיא הכי קרובה סמנטית למילה שהוא היה בה. פי קריטריון שנבדק בעבר, עובד יפה מאוד. אלא מה? בסוג הזה של טיול על הגרף, יש תנאי. אתה מטייל על הגרף, אתה הולך ממילה למילה, אבל אתה אף פעם לא צועד למילה שכבר ביקרת. בצעד קודם, שני צעדים קודמים, שלושה או ארבעה, זאת אומרת, אתה מגדיר איזשהו memory span או memory constraint שעובד יחד עם הגרף. ומה שגילו, לא עשו את זה אף פעם על ניתוח טקסטים, הרבה תחומים אחרים, שככל שאתה מטייל על הגרף ומגדיר חלון זיכרון גדול יותר, אתה בעצם חושף קשרים רחוקים ועמוקים יותר בין מרכיבי הגרף. וזה מה שעשינו, אבל יש לזה עוד תחקור נוסף. כאשר אתה מטייל באמצעות השיטה הזאת על גרף, לא משנה איזה גרף, בחלק לא מבוטל של המקרים, בסופו של דבר הטיול על הגרף מתכנס לאזור מאוד מאוד מוגבל. שלאזור הזה קוראים attractor. זאת אומרת, זה תרגום לעברית, הוא לא טוב מושחם. אז תחשבו על קיור, שאתם מזרימים מים, ממש תמיד בסוף התנקזו לאיזשהו אזור מסוים. מה בעצם קורה? זה כל הדרכים מובילות לרומא, בכל נקודה שתתחיל לטייל, בסופו של דבר להתכנס לאותו מקום. וכאשר אתה מתכנס לאותו מקום, בעצם אתה מגיע למקום שהוא אזור העניין שאתה מחפש. נורא קל להבהיר את זה באמצעות אזור העניין בפסיכולוגיה. אישיות של בן אדם ניתנת לאבחון באופן פשוט למדע, על פי הדברים שמעניינים אותו ומזיקים אותו. ויש אנשים שלא משנה אם אתה מתחיל לדבר, תמיד מגיעים לאותו אטרקטור. במילים שונות, בצורה סטייליסטית, בסופו של דבר מתכנסים. יש לי חבר, אנתרופולוג, ארגנטינאי נאו-מרקסיסט, שילוב קשה. לא משנה על איזה נושא אני מדבר איתו, באמת, בכל מקום בגרף שאני אתחיל לדבר איתו, באיזשהו שרף של השיחה, הוא מתכנס לזה שהוא מתחיל לקלל את הקפיטליזם ואת מדינת הלאום. לא משנה. אז אתם יכולים לדעת מה מעניין אותו לפי ההתכנסות. ההיגיון שלנו היה, בואו נתחיל להריץ את החיפוש הזה על כל אחד מהצמתים בגרף. יש לנו רשת סמנטית של מילים, נתחיל לחפש כל פעם מילה אחרת, נגיד לה, לך, תגיד על הגרף, תחת המגבלת זיכרון. ונזהה בסופו של דבר לאן הטיולים האלה, כל הטיולים, למעלה מ-1,000 טיולים, לאיזה אזור הם מתכנסים. זה כנראה מה שמעניין את האנשים שכותבים את הבלוג. כשאנחנו עושים את זה, אנחנו מגלים מספר מאוד מצומצם של מילים שהם בעצם ההארדקור של הטקסטים האלה, של ה-1,500 בלוגים. ואנחנו אומרים, אוקיי, נניח שזה הייתי 50 מילים, איך נמצא איזושהי הכללה? השתמשנו באיזשהו מנגנון של IBM שנקרא Alchemy Concept Analysis, מה שהוא עושה אומר, תן לי מילים ואני אקבץ אותם למושגים, אני אראה לך מה המושגים שנמצאים בבסיסם. הוא עושה את זה מאוד פשוט, מאוד הגיוני, אם אני אומר לכם, אלוהים, לחם הקודש, ישו ברית חדשה, תגידו, קונספט מארגן זה נצרות, בסדר? טריוויאלי. וזה מה שהמנגנון הזה עושה, כשאנחנו מכניסים את המילים שהחיפוש שרצנו על הגרף להתכנס אליהם, אנחנו מוצאים את המושגים הבאים בסדר יורד. Racism, Xenophobia, Nationalism, Discrimination, Race, Nazism, Prison and Fascism.
סופו של דבר, כל הסיפור, איך, מה תפיסת עולמם של כותבי הבלוגים האנטי-ציונים, אלה המושגים שמארגנים את הטקסטים. כאשר המושג המרכזי, גזענות. אוקיי? עכשיו, בסופו של דבר, אתם גם רואים שהמילים מאוד מאוד קשורות אחת לשנייה, ולא שניתוח הקונספטים זה רק איתנו לעולמות תוכן אחרים. בסופו של דבר, אנחנו מתכנסים לראיית עולם שהיא מאוד מאוד ברורה. הפרשנות שאנחנו הכנו על זה, תראו, בעצם מה שהם עושים, הם מתארים מדינת ישראל, הטקסטים האלה מתייחסים ברמידה רבה למדינת ישראל ולקונפליקט של הפלסטיני, כאיזושהי מדינה שהפכה להיות, ואנחנו אחרי זה נראה איך אנחנו בודקים את זה, ממעמד של יהודים קורבנים, היום אומר שאחד הפעילים המרכזיים בתפיסה יהודית מאוד מוסרית וקורבנית, לא תפיסה יהודית שאנחנו מכירים במקומות אחרים, מקראית למשל, היה פה איזשהו חילוף תפקידים. ועוד אנחנו מעלים את ההיפותזה שכאשר כותבי הבלוגים עוסקים בהגדרת הזהות שלהם, הם בעצם מציבים דמות של היהודי הנאור, הליברלי, האמנציפייטד, מול תפיסה שאנחנו מכירים אותה מדיפרנציאציות אחרות שנעשו בנאורות האירופאית, של הפרא, במקרה שלנו זה לא פרא אציל, הפרא הפרימיטיבי הישראלי והפשיסטי. זאת היפותזה שלנו, אז אמרנו רגע, בוא נבדוק עם ההיפותזה הזאת, יש לה איזשהו עיגון בטקסט. דבר שעשינו, אמרנו, בוא נסתכל על המילים שדבוקות בטקסט בשלוש קטגוריות זהות, יהודים, פלסטינים, שהיו מאוד נוכחים בטקסטים האלה, וישראלים. לקחנו את המילים האלה ושוב הפעלנו הפעם תוכנה אחרת, עושה קטגוריזציה של מילים. ומה שאנחנו מגלים, כשאנחנו מפעילים את הניתוח הזה וגם הפעלנו אותו על I or we, כאשר אנשים כותבים I or we, בעצם מדברים על עצמי קולקטיבי, פרטי וקולקטיבי. דבר ראשון, שכותבי הטקסט מדברים על I or we, הם מזהים את עצמם קודם כל עם יהודים, אחרי זה עם פלסטינים ורחוק מאוד מישראלים. זאת אומרת שאני שואל אותך מי אתה, I am, we are וכך הלאה, אתם רואים קישור הרבה יותר ברור. קודם כל מגדירים עצמם כיהודים, whatever it is, לא ברור, אבל הפלסטינים נכללים בקטגוריה הזאת. נבין יותר מאוחר למה. גם הפלסטינים נכללים בקטגוריה הזאת של יהודים, והישראלים נמצאים בצד. הפרשנות הייתה שבעצם נוצר פה איזשהו גבול בין זהות יהודית לבין זהות ישראלית יהודית, כמו ששאלתם קודם, כאשר הפלסטינים מצטרפים באיזשהו מקום לזהות היהודית המוחלת. בואו נסתכל בעצם עם איזה מילים, איזה קטגוריות של מילים יהודים היו מקושרים. אז קודם כל יהודים קשורים למילים שהן מילים עצובות. בדומה לפלסטינים, לא לישראלים. ישראלים, לעומת זאת, היו קשורים לכעס. פלסטינים, באופן מעניין, היו קשורים למילים של גוף ומילים מיניות. מילים שקשורות לפעילות מינית. עכשיו, דרך אגב, תבינו, זה לא ניתוח שהוא ניתוח אקספליציטי. אף אחד לא כותב את זה במובן. הניתוח הוא ניתוח סאבטקסטואלי. זה הדבר המעניין. ואני חושב שישבתי עם חיים במשרד, אני אמרתי לשמוע, זה נמצא שאני לא כל כך מבין, הוא קפץ ואמר, הוא בטח, והתפיסה האוריינטליסטית של הפרא האציל עם כל הקונוטציות המיניות, והתפיסה הזאת נמצא לה באמת עיגון בניתוחים נוספים שעשינו של הטקסט. מה עוד מצאנו? ישראלים היו קשורים עם מינים של כסף, דת וכללות. עשינו עוד ניתוח, כדי לראות אם זה רק מאפיין יהודים, מה קורה לגבי מוסלמים, שהיו קטגוריה מאוד מאוד זניחה בטקסט הזה, אבל גם ביחס למוסלמים, יהודים תאומים על כסף, כללות ומילים של פאור. אני חושב שברור לחלוטין, גם, ברור לחלוטין שזאת קטגוריה אנטישמית קלאסית, גם כאשר בתוך הקטגוריה הזאת נכללים כותבי הטקסט בעצמם, כי כאשר הם כותבים I or we, הם מדברים מעצמם כיהודים. אבל כאשר מתארים יהודים, אנחנו מחפשים למה זה קשור בטקסט, מילים של כסף, כוח, כמובן כללות, שזה לא ברור איך זה קשור, אבל זה מתכנס לפרשנות מאוד גדולה. אמרנו, בואו ננסה ללכת צעד קדימה. מה בעצם הבסיס של התפיסות האלה? למה האנשים האלה מגדירים את הזהות שלהם בניגוד לנונסלף, שהוא נונסלף של הישראלים? אם אתם יהודים משופרים, ליברליים ו-enlightened, מה אתם מתעסקים איתנו לצורך הגדרת הזהות שלכם? והיפותזה שנמצאת בספרות באופן פרשני והרבה מאוד שנים, לא נבדקה מתודולוגית, היא שהנה נעת של התופעה הזאת של סלפייד קיימת אצל יהודים אירופאים פרסה. אנחנו לא מכירים אותה כמעט ממקומות אחרים. לא תמצאו אותה אצל יהודים ערביים,
לא בקזבלנקה ולא בצמא, היא קיימת אצל יהודים אירופאים. ישנו הסבר פסיכולוגי שחוזר על עצמו שיהודים, יש לו פרשנות יותר עמוקות, מצטרצו לבאר אותו אחר כך, 3 דקות. בקיצור, יהודים מתקשים לנהל תוקפנות, קטגוריה תרבותית, הבחנה שבין שני ממדים, מוחצנות ומופנמות, אנשים מוחצנים, מנהלים תוקפנות כלפי חוץ, מפנמים, הם ביקורתיים, self-criticism, depression, מנהלים תוקפנות כלפי פנים, ואז אמרנו, בואו נפיל שיטה שפיתחנו לניתוח אישיות, ועבדה בהמון הקשרים עם ניבויים חזקים מאוד, בואו נראה איך הם מתארים את הממדים של מוחצנות ומופנמות ביחס ליהודים וישראלים. כאשר ההלכה שלנו הייתה שהיהודים יתארו את עצמם ואת היהודים כמופנמים, מוכן אותם תראו דיכאוני, ואת הישראלים כמוחצנים וברברים. מה עשינו? הרצנו של ניתוח שאין זמן לפרט אותו, מצאנו שהיהודים היו תאומים בזכות שלהם באינטרוברטיות, פי 2 ומעלה, בממד האינטרוברטיות יחסית לישראלים יהודים, וישראלים יהודים פי 2 וקצת מעלה בממד התאימות של אקסטרוורז'ן. אז אמרנו, רטה, בואו נחדד את זה עוד קצת. אם הם באמת מוחצנים ומופנמים, אז אנחנו מניחים שהישראלים יתוארו כארוגנס, יהירים וחשדנים פרנואילים, משהו שאני תמיד שומע באופן פופולרי, ולעומת זאת היהודים יתארנו את עצמם באמצעות מילים שאנחנו מכירים בשפה שהיא שפה דיכאונית, אם תעובר. כמו שאתם רואים, זה הטבלה הממצה, depressed, פי 3 באופן מילים שמתארות יהודים, הן נופלות את הקטגוריה של depression ביחס של פי 3 יחסית לישראלים, לעומת זאת ישראלים יהודים מתוארים כיהירים ופרנואידים ביחס של מעלה מפי 2. אין טעם להתייחס לערכים האבסולוטיים, חסר משמעות, תתייחסו להבדלים היחסיים. conclusions, אוקיי, בשנייה אחת. יש פה בהחלט ביטוי, אני חושב, פעם ראשונה שבודקים באופן שיטתי ומקיף את התופעה הזאת של הבניית זהות, של סלף יחסית לנון-סלף, באמצעות דחייה, שנאה עצמית. הממצאים מתלכדים עם פרשנויות שהיו אנקדוטליות והרמנויטיות של שנאה עצמית בקרב יהודים. ישנה שאלה שהיא מאוד מעניינת, שהטרידה אותי, למה אתם בכלל מתעסקים עם הגדרת זהות לעומתנו, כאשר אתם לא קבוצת התייחסות שלכם, במיוחד כאשר הזהות שלכם לכאורה, הזהות של הסימילגד ג'וזי, לכאורה מבוססת, ארצות הברית, קליפורניה, אני בודק. והמסקנה שאני חושב שהיא מעניינת, שגם במקומות כמו קליפורניה, פרדיים, גולשי גלים והביקיני, כנראה שהפרויקט של הנאורות לא הצליח עד כדי כך, כדי שיהודים ירגישו מספיק בטוחים כדי לא להתעסק עם הזהות האחרת שלהם. תודה לכם. תודה רבה ליאיר. המגיב של המושב הזה הוא פרידו ג'קי פלדמן. ג'קי הוא מרצה במחלקה לסוציולוגיה ואנתרופולוגיה פה באוניברסיטה שלנו. נחקרה בסכוב עלייה לרגל בימי בבית השני, במסעות של בני נוער יהודים לפולין בישראל, ובספרו האחרון עוסק בצליינות נוצרית לארץ הקודש היום ובמוזיאונים לשואה בגרמניה ובארץ. ספרו האחרון, A Jewish Guide in the Holy Land, How Christian Pilgrims Made Me an Israeli, יצא השנה ב-University of Indiana Press באפריל. אז ג'קי, בבקשה. תודה יפי ותודה רבה לכם על ההזמנה. 3 פייפרים, כן, מאוד שונים אחד מהשני. נושא, יפי תגיד איזו 5 דקות גם קודם. בסדר, אוקיי. הפייפר ראשון עוסק ביהודים נוצרים מומרים במרחב אשכנז, מרחב דבר גרמנית, מ-14-15. החוקרת, כן, רובה נוימן, מציעה שסיבות להמרה היו אחרות מצב הכלכלי הקשה, הסתבכות משפטית או הרה דתית, וגם שאלת האמונה הייתה שולית. מה שכן מופיע, כן, היא השאלה של האסתטיקה. הפיתוי שיש לנצרות מצד האסתטיקה ומצד הסדר והכבוד שלו, שהוא נמצא, כן, כתם גם לאורך הדורות, זה עכשיו ראיתי שיצא ספר של פלאוט שקוראים לו Kosher Christmas, שמראה על הפיתוי של עצי הישוח והנצניצים עבור יהודים אורתודוקסים ואחרים, כן, בארצות הברית, המתנות. ו-
וההתייחסות אליו, לאותו קלמן מצד הקהילה היהודית, מעידה על המידה שבה מעמד חברתי ומידת הפומביות קובעת את יחס הקהילה למומרים. הלא למעשה המראה יש השלכות לא רק על הפרט, אלא התפיסה העצמית של הקהילה, המומר הוא פורץ גבולות, עובר למחנה השני, ולכן פוגם באמצעי הכי חשוב שיש לקבוצות מובלעת להגן על עצמה. אין להם משטרה, יש להם רק כוח מוסרי, נדבר על החל של מרי דאגלס, הקבוצות שהן מובלעת, וכן הם צריכים לשמור על עצמם מהיציאה של אנשים אל מחוץ לגבולות, וזה האמצעים המוסריים בדרך כלל שהם מפעילים, ולכן מי שעוזב בעצם הוא מאיים על גם על הסולידריות, על המעמד של הקבוצה. ולא רק זה, אלא יכול להיות שהוא גם, שוב, קצת השערה מצידי, אלא גם על הקבוצה הזו שמייחסת או שהוא, שהיא מציגה איזושהי אמת אלוהית עלי אדמות. אני חושב נוסח אחר, רבי יהודה הלוי, העניין של הקיום של הקהילה היא הוכחה לברית, היא הוכחה להשכחה עליונה, היא כוחה להיותם כן עם הנבחר. ולכן אולי גם ההתבוללות היא גם נחשבת כסוג של מוות, או המאמרה מוות, מוות חברתי. באופי המעשה המובן חשוב, כן, איך הדבר נעשה, וכבר בתלמוד יש כאן, גם אם לא מדובר ממומר שמחליף את דתו, ההבחנה בין מומר האוכל נבלות להכעיס ובין מומר האוכל נבלות לתיאבון, והדיון השונה כן בשני המצבים. ולכן מומר בעל סטטוס גבוה ועוד כלי קודש כמו חזן הוא הפסד הרבה יותר חשוב לקהילה, ואיום יותר גדול על האמת שהקהילה מעידה עליה בהמשך קיומה עלי האדמות גם בעיני נוצרים, לא רק בעיני עצמם. זה לא עם הארץ אלא מי שיודע. אינני יודע מתי ואיך הפך מומר ממי שאינו שומר מצוות מסוימות למי שעובר לדת אחרת, אבל מעניין שאותה מילה כן, גולשת מתחום לתחום. והצירוף שהמקרה שאת הבאת שמי שהולך בגילוי ראש מראה שיש כאן שמירה על איזושהי כוונה של מומר כן, לשני המקרים גם בתקופה הזו. הסמכות של המנהיגות הדתית אמונה הנכונה קשורים כאילו כמובן גם היום, אני יכול להגיד מניסיוני, כאשר אני בגיל 17 הפסקתי להניח תפילין, אבא שלי זעם עליי ואומר, למה אתה לא מניח תפילין? ינקי, הבן דוד שלך מניח תפילין, יוסי מניח תפילין, אני מניח תפילין, אבא של סבא שלך שנרק באושוויץ מניח תפילין, רק אתה לא? No good family, כן? היפי, כן? זה היה חציית הגבולות, אז הדברים האלו, השאלה של הפרקטיקה ואמונה, בין שאלה של האיכות המשפחתית הם, תמיד קשורים, לפעמים אפשר קשה להביא את הקו ביניהם, לכל הפחות מצד הקהילה, קהילה יהודית, כך שאין חצץ אולי כל כך ברור בין אמונה פרקטיקה ושייכות משפחתית, שבטית. לא ברור כך את כותבת, מהי אופי האשמה של הכפשת ישו ומריה, מאחר שהוא לא נתבל מנצרות. ולצד זה, כן, יש חשד של ריגול ואפשרות שירצה לגנוב את לחם הקודש ולחלל אותו. ומאחר שאינני בקיא בשימוש בביטויים אלו, משפטים הפומביים על הרזיה באותה תקופה, אני יכול רק לנחש וגם להשליך מניסיון אישי שלי בהקשר שונה ולראות אם זה מהדהד כן אצלך הדברים שלך. אני עבדתי כמורה דרך עבור צליינים נוצרים יותר מ-20 שנה, וכאשר אני קורא להם ומסביר מהברית החדשה והישנה, שבועם זה חלק מבייבל אחד, לעתים קרובות הם שונים, אתה יודע כל כך הרבה על הברית החדשה, איך זה שאתה לא מאמין? חוסר אמונה אינו רק אתגר לוגי, הוא מאיים על אופי הידיעה של בני הקהילה. הידע הזה הוא אירוטי, האדם ידעת חווה אשתו. לשאלה, do you know the Lord, לא ניתן לענות, yeah, I know him, but I don't like him. כן? כי אז זה מנטרל את הכוח שיש לכתבי הקודש, לשכנע את האדם שקורא בהם, זאת אומרת שיש להם כוח להפעיל על הלב, לפעול ללב של האדם. הכוח לחולל טרנספורמציה שיהפוך אותו לנוצרי מאמין. קלמן צועד עם הבישוף, הוא מציג את הידע היהודי ההרוטי, על אורו חזן. הוא משוחח איתו על פילוסופיה, איך יכול להיות שהוא לא השתכנע? האמת שהבישוף, כן? האמת שהבישוף אמון עליו לא משכנע? בטח הוא מרגל, הגיע מסיבות פסולות, אחד בפה ואחד בלב. כן?
ולכן יש אולי, כן, אני מציע, הגידוף של מריה הוא סוג של חילול כבוד, כמעט כמו חילול כבוד משפחה. אם הקהילה היא המיסטיקל בודי אוף קריסט, כן, אז יש כאן איזשהו חילול של קהילה על ידי זה שאתה יושב עם הבישוף, אתה מתרואה, ובכל זאת אתה מראה שהאמת שלו לא משכנע. מה זה אומר על התקפות של האמת שלנו? יכול להיות גם טיעון של ברירת מחדל. מה? ש... כן, מן הסעיף הכי נמוך שיש להם בזה. הוא קילל את ישו. יכול להיות. לא צריך לעבור למשהו מסובך. אני לא יודע, אני רק מציע. גם השאלה שהוא אותה, אם ההטבעה בנהר היא סוג של תפילה לנצלות היא מעניינת. אולי כדאי להשוות לתפילות והטבעות אחרות בהקשר זה או בהקשרים אחרים באותה תקופה. אולי אני מחוץ לגדר, אני חושב על המכשפות של המאה ה-16 בסלם, אבל אולי הלכתי רחוק מדי. אבל אני חושב שזה סוג העבודה שאולי אפשר לעשות בכדי להגיע אולי לעידון יותר מבשלות של מה זה, מה זה ההטבלה הזו, כן? האם ניתן גם ללמוד משהו עם מצבים אחרים של התייחסות למומרים בקהילה היהודית, יהודים שהפכו לנוצרים? ואולי כך אפשר ללמוד גם על הקשר יותר רחב של קהילות ומערכות המשפט ותפקידם בשימור קבילות הקהילה. האם מעשים כמו אלו מתפרסמים במסמכי התקופה בכדי ללמד את היהודים האחרים שמגע עם נוצרים, גם מגע חברתי הוא בעצם משחק באש, אז כדאי לך להחק מהם. אולי אני חופף, לא לגמרי חופף, אני אזכיר את זה דרך, כן, בדיחה ששמעתי כמה פעמים וגם בפולין. הבדיחה היא שיש כן רב וכומר והם נפגשים, והכומר אומר, תשמע, יש שלושה דברים על אצלכם שאני לא מבין. ראשית כל, למה אתם צועקים כל כך בתפילות, אצלנו זה כל כך יפה ושקט? ושנית, למה בתי המדרש שלכם כל כך מלוכלכים, אצלנו הכל מסודר? ושלישית, למה כל כך בלגן כזה אצלכם בלוויות? אצלנו יש פרוססיה, יש תפילה, הכל מסודר, ניסה. אז הרב עונה, כן, זה פשוט, תראה, למה אנחנו צועקים? האל שלכם, כן, הוא צעיר, כן, הוא שומע טוב, אצלנו הוא מבוגר, אנחנו זקן, אנחנו צריכים לצעוק בכדי שישמע אותו. דבר השני, אלוהים שלכם, יש להם אימא שינקה אחריו, אצלנו הוא רווק, אז הוא אצלו מלוכלך. הדבר השלישי, אתה צודק, אני באמת, באמת מעדיף להגיע ללוויה שלכם. עכשיו, אני מביא את זה לא סתם, אלא להגיד שהחלק מהדו-שיח הזה, הוא אומר, הנה, כביכול הכומר בא בצורך של איזשהו פיתוח על האסתטיקה הנוצרית ומציע את זה, ואז התשובה של הרב הוא, תשמע, כן, לא מיוקצך ולא מיוקשך, ונותן לו איזשהו, כן, death wish, כן, שיהיה בסופו של דבר, כן, שאין שום דבר ביני לביניכם, ויכול להיות שאפשר להפעיל את זה בשאלות של אסתטיקה, של חייה, כן, של הקהילה. להרצאה השנייה של קלרה רמוס גרפיה. I say this in English because I wasn't sure, you know, of your command of Hebrew, so... You speak of the external manifestations of identity, and these have been the epicenter of debates very often around sincerity of conversion, along with other customs and all kinds of contexts of Christianity and colonialism, and now is probably the center and one of these questions of the anthropology of Christianity, particularly in Melanesia, which has been a very hot topic for the last couple decades. And is one of many questions around the intersection of religious conversion and cultural change. And I wonder, again, I find, you know, your argument very convincing in that dress changes its valence as time goes on from being an act of what is one's religious affiliation or religious conviction, better said, to a question of political resistance or political occupation. I think you do that very well. What I'd like to hear, and I don't know if the information is available in historical sources, are what significance was granted to clothes beyond border making? Does the outside affect the inside? Are clothes and change of clothes acknowledged as having religious significance? Mm-hmm. I'm thinking of a story that was told of, I don't know who said that, Sevredzusha, where they said to, a disciple asked, you know, perhaps the Shabbat doesn't sanctify itself, but it's perhaps only the clothes that we wear and the songs that we sing that make it be the Shabbat. And then they said, okay, let's do an experiment. We'll do it on a Wednesday. And he gathers everyone to bake midrash, and he puts on the kapota and the shtreimel and the same. And then everyone feels, hey, it's just like Shabbat.
And Reb Zusha is very disappointed, and the other Rab, well, I don't remember his name. What? Rabbi Elimelech. Okay. Says no, but of course this just shows how, you know, when we put this on, that they're all imbued with the spirit of the Shabbat, so that clothes here then take on a kind of way of transmitting holiness, of transmitting not only difference in border marking, but have a certain effect on the inside, right? And I wonder if I would have liked to hear, if they're available, of how the person there from the, if you like, from the street, from below, if there are such things, would view the question of their, the meaning of the clothes that they put on. And I wonder if these things may not be more fluid when you think of, you know, categories that we as rigid of, you know, religious affiliation as opposed to political affiliations, two separate things. And I wonder if there isn't a theological or religious language, whether from above and you, or from below, from the people themselves, that suggests how these things merge. How the fact of putting on different clothes is not only a manifestation, but also a transformation of what we have inside. Do we have things like the inside of the cup or the outside of the cup in Jesus speaking of things? How fluid do these things become? And to what extent, I wonder, because when you contrast a kind of conversion through, you know, mentioned through sacraments, through baptism, with the limpieza de sangre, on the other hand, I wonder to what extent, if there's any correlation between talk about clothes to the way, say, baptism works on transformation of the body or the inner essence. If I think about Jewish terms such as, you know, pinteliyid or nitzotz yehudi, where are something that is supposed to be possessed sort of quasi-genetically, but something that one is born with, right? Then do these things in Christianity change as a result of baptism? And if they do, are they in any way linked to what kind of clothes one should wear as the outer manifestation of that inner bodily change? Maybe I'm just, you know, casting bread on the waters, but these are questions that come to mind. Particularly as the words, I don't know if it's pregnant, good and honest. What is honest? Is honest a question of sincerity that in the Repaitim that the inside and the outside are the same? Is that what honesty is about? And then you show what was convincing in that last quote from Dante is that in some way that this has succeeded. Cervantes, excuse me. From Cervantes, in that the difference is not cast in religious terms. You haven't been Christianized, but you've been Frenchified. So it adopts this kind of national terms. I think that I think is very convincing. ההצעה השלישית מנסה ללמד על אישיות, אולי עוד דבר בנוסח הכתוב, היה הרבה יותר דגש על אישיות קולקטיבית או פרסונליטי, כן, מה שהפך למינורי יותר בהצגה הזו. והנחה היא שכן, we hate in the other what we are, what we are but are afraid to be. וכאן בהצגה הייתה השאלה של ה-non-self, כשהself הוא אמור להיות what is culturally transmitted tradition, כן, בגמה. וכאן יש לי איזה, אני מרגיש שיש משהו מובן מאליו שה-culturally transmitted tradition, בייחוד אם מדובר על conversion, זה ההזדהות עם מדינת ישראל. מתי יהודי זה חלק מה-culturally transmitted tradition. אם מדובר ב-conversion, כן, אני לא רואה את הקשר בין ההצגה הזו לבין conversion, המראה ממה. המשתתפים היו ציונים קודם שעזבו את דתם, והיותם נולדים יהודים, הם צריכים להיות ציונים, והיותם יהודים, כאילו נקודת האפס, זה הזדהות עם מדיניות של מצב ישראל, זה הנורמטיבי. ונראה לי שהפייפר מניח כנורמטיבי את מרק חלק ממה שהוא אמר לחקור, שיהודי שאינו תומך במדיניות של מדינת ישראל הוא בעייתי, הוא שונא עצמי. ניתוח המילים, ואני בטח לא מיומן בכדי להבין ובקר את השיטות האלה, וגם כמובן קשה להעביר אותם, כן, לקהל שאינו אמון בתוך המקצוע, ועוד תוך, כן, מספר דקות, אבל
הוא לוקח את, את המילים האלו שמופיעים בקבוצות או attractors? attractors, כן, בתוך השיח, ומסיק מהם משהו על ה-collective mind או על ה-personality. וזה יש לי, כן, הייתי אומר, לא רק לי בעיה גדולה. הבלוגים, כן, אין לי ספק שבתור מי שהיה בראש ה-anthropologist for dialogue in Israel-Palestine, ולחמנו נגד ה-BDS בינתיים הצלחה. מאנשים שפגשתי בפגישות של ה-AAA ושיח איתם, אין ספק שחלק מהאנשים שמסתובבים עם הטי-שירט another Jew for the BDS, ייתכן שביניהם יש כאלו ששונאים את עצמם. אבל כמו שאמר וודי אלן, I may not like myself that much, and I may be Jewish, but it doesn't make me a self-hating Jew. או במילים אחרות, אני לא יודע איך אפשר כן להסיק על פרסונליטי מתוך מערך של בלוגים, כאשר הממד הפרפורמטיבי הוא כל כך חזק. הבלוג הוא אינו ביטוי לאישיות הסמויה שיש בנו, הוא יכול להביא אותנו מתוך זה שאנחנו נמצאים בבלוג עבור קבוצה מסוימת שמגדירה את עצמה נגד גם קבוצות מסוימות, אז הדבר הזה עובר למה שאנחנו מקבלים בתוך הבלוג. זוהי פרפורמנס של מה שאנחנו עושים כשאנחנו נכנסים לבלוג. ואנשים שיכולים לדבר איתך בצורה מאוד נימוסית, יקללו עד מחר אם נמצאים, יכולים מתוך בלוג, וזה לא אומר שהכללות זה האישיות האמיתית שלהם, ומה שאנחנו רואים בשיח, פנים אל פנים, הוא איזשהו קצר מזויף, או משהו לא חשוב. לכן אני רוצה להדגיש שהבלוגים הם זירות פרפורמטיביות. העמדה שמישהו מבטא אינו שיקוף, נגיד נגד דיכאונות, גם לא הבנתי בדיוק דיכאונות, אולי זה אוטו ויינגר, אבל אני חושב שגם ירמיהו הנביא היה מקבל עשר, לפי הקריטריון האלו של ביקורת עצמית, אלא תגובה של סימון גבולות התנהגות עם קבוצה מסוימת, ולכן אנחנו מחריפים את האנחנו והם בבלוג שאנחנו מיהודים נגד, יהודים בעד ה-BDS, או נגד מדיניות ישראל. בניגוד לפייפר הקודם לו, ששואל איך סממנים כביכול חיצוניים כמו לבוש יוצרים ומטשטשים גבולות ומראים על מצב חברתי מורכב, כאן הבלוג מרוקן מההיסטוריה של הפרט. אנחנו לא יודעים מי הוא היה הפרט קודם, אז איך אפשר לדבר על conversion אם אנחנו לא יודעים from what did you convert from, מה עברת? מהקונטקסט האינטראקטיבי של השיחה של הבלוג ומהידע להקשר הכללי שבו הבלוג מתפקד. ולכן אינני רואה עם כל מה ש... הבנתי בקצת את המידע, איך המידע הזה יכול לתרום להבנה ציטוט personality and its transformation in the context of conversion. תודה. תודה רבה. אני מניח שיש הרבה שאלות והרבה הערות. מה? כן, האמת שלנו. רצוי שאתם תגיבו קודם מגיב, וזה סוף שאלה. בסדר? אז אהובה. תודה רבה. לא יודעת, יש לי הרבה אינפוט על הידיעה. אני גם הרגשתי שבעצם אחד הדברים המרכזיים בסיפור הזה זה סיפור המעמד של קנבן, ויש הרבה דברים שלא הספקתי להגיע אליהם בהרצאה ובקרה, ואני שמחה שככה הבאת אותם בדלת האחורית. רק רציתי להגיד על הסוף של קנבן, כן, שאלת האם יש פה איזשהו... משהו שכבר ראינו בעבר, ההטבעה שלו, אז אני בינתיים קוראת את העובדה שקלמן הוטבע בשני מישורים. המישור האחד זה באמת, כמו שרמזת, איזושהי טבילה כפויה, וזה אולי מתחבר למאמר שהצגתי באוקטובר, של אותו יהודי שזרקו אותו למים ואמרו לו, או שאתה מוטבע לנצרות, או שאנחנו נשאיר אותך פה לטבוע ולהטבע. אז יש לנו עדויות על הסוג, בעצם על הז'אנר הזה או על ההתפוד של הדבר הזה במקומות אחרים. והדבר השני שאני הרגשתי זה שההטבעה של קלמן זה משהו שמתרחש בעצם, זה בעצם הכישלון של המשפט הזה. כי אני הייתי מצפה שיהיה סוף אחר לסיפור של קלמן. אם כבר אוספים את כולם
ויש נוטריון, ויש שופט, ויש קהל, ומתעדים את, את העדות הזאת, והיא מתרחשת פעמיים. אני הייתי מצפה שיהיה פה איזה שריפה במרכז העיר או, או משהו כזה, והעובדה שבסוף הוא אף אחד, אני לא מוצאת לזה איזשהו תיעוד בקהילה היהודית, לא, פשוט ישראל ברונה, שהוא היה הרב של אותה תקופה, לא מזכיר את המקרה הזה, וזה לא, כן, זה לא, יש עוד, יש הרבה דברים שנעלמו, אבל מבחינתי יש פה איזה getting rid of the body, כן? איזשהו משהו שהוא לא היה הדבר שאליו הם כוונו, ובכל אופן, ככה אני רואה את שני הדברים מעכשיו, אבל תודה רבה. כן, תודה רבה על הזמנות ועל המחשבות שבאמת מחשבות אותי, ורציתי להגיד משהו לגבי המשמעות של הילדים משהם התנגשו, כאילו אם הבנתי טוב, אם הם היו קונשיוס עם הילדים על המשמעות, ואני חושבת שכן ולא, כן, כי למשל בזמן של המהפכים, גם כשהמוסלמים התנצרו לכוח, וגם לפני עם הכיבוש של המלכים הקתולים, אז המוסלמים לקחו את הבגדים המוסלמים במפורש. כדי גם לתת משמעות נציונליסטית, אם אפשר להגיד לך. וגם לא, החלק שלו, הדוגמה של הנשיאים המצביעים, שהם התלבשו עם הווייל של המצביעים, אז אני חושבת שבוודאי שהם לא. אם הגדלו, אז לא נקבל. ולהראות, אני מתייחס בקצרה לשלוש מאות. ההתארה הראשונה היא, לא מוצגה פה שום תפיסה אסנטיאלית של זכות. ולכן המשמעות של קונברשן בהקשר הזה היא שישנה הבניה יחסית לבנוסף. זאת אומרת, אם היהודי הציוני הוא מבנה באופן ברור את זהותו כדחייה של יהודי הגלות, הדבר נעשה פרס מנוסף. יש איזשהו קונברשן. אני לא נראה כמו ההורים שלי. עכשיו אתה אומר, היהודי הציוני שבונה את עצמו כסוג של אנטיפזה ליהודי הגדולתי. כל היהודים הדתיים סוכות נראו כמו הדימוי שהוא ייצר? לא. אבל הייתה בחירה לייצר איזושהי זהות יחסית לגורם אחר. והבחירה של היהודים שפעילים בארגונים האלה להבנות את הזהות יחסית אלינו, היא בחירה שמעידה משהו עליהם. זאת אומרת, לכאורה, אתה יודע, הייתם יכולים לבחור גורמים אחרים בעולם כדי להבנות את זהותכם אולי. למה בחרתם בעולם? בחרתם בנו כי אנחנו אחר משמעותי עבורכם, והקונברשן הוא בדיוק התהליך של שבירת הטרדישן, ששוב, אין המשמעות אסנטיאלית, מסוג אחד של זהות וסוג אחר של זהות. אין פה שום מחויבות או ברירת מחדש שאני מניח שאתה, כל יהודי בעולם חייב לתמוך במדינת ישראל לחלוטין. אז זאת נקודה שנייה. הנקודה השישית, כמה הבלוגים מלמדים אותנו על אישיות פרסונלית או קולקטיבית, במיוחד חשב בעובדה שיש פה פרפורמנס או פרי פרפורמנס, יש לזה תשובה מאוד מאוד ברורה. יש הרבה מאוד מחקרים. הנחת יסוד קודם כל שאין טקסט או אינטראקציה בלי פרפורמנס. גם כשאני כותב בפייסבוק, אני לכאורה משחק איזשהו תפקיד סטייל גופמן. אז יכול להיות שאי פעם אני אוכל להשאיר את המסכה הזאת ולהגיד משהו משמעותי. ופשוט גם כן, יש מחקר מעניין שנעשה ממש לפני כמה שנים. על עשרות אלפי משתמשים בפייסבוק. מרחב של פרפורמנס ברור. אוקיי? שאתה מנתח את הטקסטים שהם כותבים ומבקש מהם לעשות מבחני אישיות אחרים, זה המחקר רחב וכן, אתה מגלה לא רק דפוסים אמפיריים חזקים, אלא גם יכולות ניבוי. זאת אומרת, מעבר לדיבור עם הפרשנות, אנחנו במסות האלה יכולים לנבא התנהגויות. אנחנו עשינו הרבה מאוד מחקרים עם הטקסטים של פרפורמנס במובן זה או אחר. מניפסטו שאנשים כתבו לפני שהם עושים פעולות של מרטירים. האם אתה יכול לזהות מי יעשה משהו על פי הטקסט שהוא כותב? לכאורה איזה טקסט שהוא פרפורמטיבי באופן ברור?
כן, אנחנו יכולים להוציא את המחפים האלה מהרמת השחר, להסתמך על טקסטים שאנשים כותבים בהקשרים שהם מאוד רחבים. נקודה אחרונה ובקיצור, זה הנושא שציפיתי לו, השאלה היא, מה אפשר לעשות עם משהו שהוא דקו-טקסטואלי? אז זה ויכוח שהוא ויכוח קלאסי, יש מאמרים נפלאים על עלייה של מושג הקונטקסט. פתאום כולנו התחלנו להיות קונטקסטואלים. קונטקסטואלית פירושה שאתה מכיר בכך שמשמעות נוצרת בהקשר זמני, תרבותי ורחבים מסוים. היא לא מבטלת את האפשרות לעשות אבסטרקציה מעבר לקונטקסט ספציפי, כך שכאשר אתה מסתכל על הקבוצה, אתה מקבל איזושהי הבנה לגביה. איך אנחנו יודעים שזה עובד? אתה לוקח הרבה מאוד טקסטים, אתה דוחף אותם למנגנונים מהסוג שתיארנו, ואתה מקבל יכולות שלוודאי לא קיימות באנתרופולוגיה, לא קיימות, והן יכולות של אפיון וניבוי בעלות עוצמה. דהיינו, יש משמעות עצומה ליכולת הדקו-טקסטואלית, כמו כל יכולת אבסטרקטית אחרת. אנלוגיה מסיימת, חוק השני של ניוטון. אם היינו מכירים בו באופן קונטקסטואלי לחלוטין, מטוסים לא היו מסוגלים לעופף באוויר. מטוסים עופפים באוויר משום שהחוק הכללי ניקח בקונטקסט. עדיין אנחנו משתמשים בו בצורה מאוד מאוד אפקטיבית. אז כך שיש משמעות לזה, וכן, מותר לפעמים לזרוק את הפרטים כדי לראות את היד. זה עובד טוב. תראה. אפשר עוד נקודה קטנה, רק בקשר האם כל היהודים, למשל בארצות הברית, צריכים כאילו אוטומטית לאהוב את ישראל, נקודת הנחה כאילו של זה. אם מסתכלים על אנשים שנמצאים היום ב-BDS, ומסתכלים מתי הם נולדו ומתי הם חונכו, מתי הם ינקו את החינוך שלהם, סטטיסטית הם גדלו בארצות הברית, וזו משפחה שהייתה מאוד מאוד פרו-ישראל ומאוד ציונית. אנחנו מוצאים כמובן החוצה נראה לי כל הקבוצות האורתודוקסיות. אם אתה מסתכל סטטיסטית על סקרים שהיו בשנות ה-70-80, אז הם היו יותר פרו-ישראלים מהיום. לא הבנתי בדיוק את השם. רוב הסיכויים שהאנשים, מי שנמצא היום ב-BDS, החינוך שלו מינקות היה בנקודת המוצא הזה שישראל זה דבר טוב, דבר שהוא בעדו. לא ישר קפיצה של השטן הגדול שמחוץ לאמריקה. לא, אני לא מניח, אבל שוב פעם, חלק מהשאלה שלך המתודולוגית, כן, גם החשיבות של הקונטקסט, זאת אומרת, השאלה זה לא, כן, לעבוד איזו סטטיסטיקה על יהודי קליפורניה, כן, שמה, אלא לשאול את השאלה, אוקיי, מי הם האנשים האלו? לא, ספציפית, אני מדבר על הסטטיסטיק, מי שכתב את הבלוגים, הוא מן הסתם יהודי מאזור קליפורניה, זאת אומרת, אנחנו רואים פה גם, בסופו של דבר, גם הסטטיסטיקה. אני לא מבין אותה מן הסתם, כאן אני נתקע, אבל מן הסתם, כן? מן הסתם, בגלל שהוא חי בקליפורניה, אז הוא התחנך בקליפורניה שנות ה-90, ולכן הוא קיבל, כן, איזשהו... לא, אני עונה על התשובה של האם זה, אתה דיברת על זה שישראל, כאילו, כנקודת מוצא היא חייבת להיות חיובית, אחרת כל הטיעון נופל. אז גם בסטטיסטיקה זה יכול להיות שזה יקרוס. אנחנו לא מדברים על אנשים ואיזה תהליך הם עברו. אין לי מושג איזה תהליך אנשים עברו, אם אנחנו יש לנו כאילו מלר היסטוריה בתוך הטקסט. וכן, אני יכול לדבר על, איך אני מדבר על conversion אם אני לא מדבר על היסטוריה, כן, שהיא קונקרטית, שמה היה לפני ומה היה אחרי. אני לא יודע מי הם האנשים האלו, מה היה לפני ומה הם לומדים. אביר ידע לנו את המידע. מה? אין לנו את המידע הזה ספציפית, אבל... אין לנו את השמות של האנשים, זה רק יוז'נאים. במה שקוגן בשיח על conversion, כן, על המרה. ואני לא יודע, אז אתה מדבר על המרה, כי אני לא יודע מה היה קודם. השאלה על הקונטקסט, בטח כן יש כאן פער המתודולוגי, כן, גדול, אני יודע שבו אנחנו נכנסים לדברים, מתייחסים לעניינים, אבל מה הם, גם אם ה... אומרי ככה, אם אני הולך ובודק אנשים דרך הפייסבוק, אני אשאל את עצמי, כן, איזה, גם איזה סוג של הצגה זה ומה אני, ואם ההצגה הזו היא יותר, יותר מוגבלת מאשר השייכות לבלוג, לא סתם בלוג של BDS, אלא בלוג, אם הבנתי נכון, של אנשי BDS שמזדהים את עצמם כיהודים בתור חלק מהבלוג. אז המסגרת עצמה קורא לאנשים, בבקשה, תסתייגו. אתם שייכים לעם היהודי, לכן אתם יכולים להשתתף בבלוג הזה, לא יודעים, אבל נניח שכן.
ואתם מתנגדים לכל הפחות, לכל הפחות למדיניות של מדינת ישראל מצד שני, לכן תסתייג ממנו. אז הנה המסגרת שקוראת לאנשים לבטא דברים מסוימים, אולי גם מעבר לפייסבוק, אולי גם בשונה מ... ועבור ברור שכל אינטראקציה של, כן, שיש לה את החוקים משלה. אבל כאן המסגרת, דיברת על גופמן, הפריים שבו הוא נמצא, הוא מכתיב, כן, כמעט חוקים או, או דברים רצויים לגבי אותה אינטראקציה. השאלה אם הוא מכתיב את הפרטיקולריות של המצב, האם הוא מכתיב את העובדה שפלסטינים יתוארו על ידי אנשים שמזדהים כיהודים, אנטי-יהודים ישראלים, האם זה מכתיב את המסקנה שפלסטינים יתוארו במילים של תאונות מינית? אני חושב שזה נמצא לא טריוויאלי. זאת אומרת, האלף, יש פריימינג, זה ברור, לא חיפשנו למצוא שאנשים שכותבים יהודים, אנשים שמגדירים את עצמם יהודים, כותבים בבלוגים, אנטי-ישראלים, יכתבו שהם תומכים בזה. לא, זה טריוויאלי לחלוטין. אני לא חושב שאף אחד מהממצאים האלה היית יכול לנחש אותו advanced giving a framework. המילה האחרונה פרפורמנס, כי זה משהו שקיבלתי לשבוע. יש לנו קורפוס של שירים שביצעו כל זמרים אמריקאים. חלקם התאבדו וחלקם לא התאבדו. זה אקט ברור של פרפורמנס. מה אתה יכול לגמור בזה? אתה רואה, זה פריים ברור, אדם שר לפני קהלו. אנחנו לוקחים את הטקסטים האלה, נלחים אותם באופן אוטומטי לחלוטין. היכולת שלי לנחש מי מהזמרים, קורט קוביין, לעומת אחרים, בוב דילן, מי ידבר כאילו? היא זאת ה-90%. לא טריוויאלי. יש פה אקט של פרפורמנס ברור, ואני מסוגל לנבא באופן אוטומטי ב-90%, אם את הטקסט כתב אדם שיתאבד עליו, זה אומר שמעבר לפרפורמנס, נכון את ההכללה והכלים האלה, שהם כלים חדשים, שונים ממה שקרה, נותנים לך כוח שלא בעיה. לגבי הקונברשן, ברור, אין לנו את הממד התיאופורלי, לכן הקונברשן היה יחסית לנון סלף, שתורכנו לזה עם התוך כדי. אין פה ממד של התוך היסטורי. זה לא יותר מוח. טוב, אז אני רוצה לפתוח את השאלות. דוב, מוריס, אהוד, נדיה וליאור, בואו נעשה ככה, שלושה ועוד שלושה. בסדר? אז דוב, מוריס ואהוד. כן, הערה קודם כל קצרה לקרלה. המעבר בין התיאולוגי לפוליטי הוא לא כזה חד, האם כי יש לזה עניין. עלינו להבין שהסוגיה של הלבוש של המוריסקוס היא חלק מדיונים שהתקיימו במיסיון באמריקה, אצל אחרים, על האקומודיישון ועל שאלה שהיא מהי דעת. מהי דעת, האם הנצרות כוללת בתוכה מימד תרבותי או נצרות היא גם תיאולוגיה. בנוסף, את הזכרת את ברברה פוקס ואת בין היתר הספר של המאורופיליה, שדווקא היא מלמדת שהחל מתקופת קרלה הגדול, קרלה חמישי, הספרד, לא, אפילו לפני כן, אצל ריקי הרביעי, מפתחים סוג של אהבה לאקזוטיקה מוסלמית או אוריינטלית המלאכים הקתולים, המלאכים הקתולים, כן? וזה כמובן פותח לנו שדה מאוד מעניין להקביל עם האימפריאליזם הבריטי והודו וכל מה שקשור בין מה שמקובל להיות, לומר, אפרופו ההערה שאני אעשה מיד, דבר אחד זה יהודי בפורים שלובש כפייה, ודבר אחר זה פלסטיני שמסתובב עם כפייה. וזה קורה בספרד, באותם הימים, ואז הקונוטציות הן שונות ומעוררות ויכוח בדיוק על לליבה של הקתולית. לגבי הדברים של יאיר, יש לי המון דברים שהייתי רוצה למחות יותר מאשר לומר, אבל אני רוצה רק להתרכז בשני דברים. קודם כל, העניין של self-hate. אני בין אלה שמתנגד בתוקף לביטוי הפרברטי הזה. מה זאת אומרת self? מה זה אומר? שאנחנו אותנטיים? שאנחנו כאילו, יש לנו מהות שאנחנו צריכים להיות נאמנים לה?
אנחנו בונים את הזהות שלנו, הסף שלנו הוא תמיד בבנייה בתוצאה של בחירה. לגבי ההייט, יכול להיות שיש מקרים שאנשים לא מרוצים עם יהדותם, אבל דווקא מה שאתה הראית זה שרוב האנשים עם כל הבעיה המיתולוגית של הבלוג, הם מייצגים את עצמם כיהודים, כיהודים, והם מציגים מה זו יהדות טובה ומה זאת יהדות לא טובה. ולכן הרצון לקשר, כפי שעושה גילמן, אבל גילמן עסק בתחומים בעיקר אחרים, לא ישראלים כל כך, לקשר את אותם האנשים עם אוטו ויינינגר, זה פגיעה לדעתי בכל קריטריון של יושרה אינטלקטואלית. אוטו ויינינגר הוא שנה את היותו יהודי, את עצם האפידרמיס שלו, את עצם האור שלו היהודי. כאן מדובר על האנשים לפי מה שאתה מראה, שהם לפחות טוענים שיהדות הם אוהבים, אבל ישראליות הם שונאים. אז הייט למה? הייט למה? אני חושב שהקטגוריות האלה צריכים להיעלם מן העולם בעניין הזה. כן, ויינינגר בוודאי. בעוד הערה על ויינינגר. זה דבר שבשבילי זה השיא. אתה קשרת את המיזוגיניות של ויינינגר להיותו הומוסקסואל. זה פגיעה בהומוסקסואל. אתה חושב שהומוסקסואל הוא חייב להיות מיזוגין? לא. אז למה אתה קשר, קישרת בין השניים? כי... כלומר, למעשה, אתה באמצעות פעלולים של מחשב, אתה מנציח סטריאוטיפים על מנת לצאת כנגד סטריאוטיפים אחרים. ואני חושב שיש צורות אחרות להתמודד מול דמוניזציה. תודה. שאלה לכל אחת מן ההרצאות. תחילה לעניין רגינסבורג. הרי בעניין רגינסבורג יש פרשה אדומה של מחקר של רפאל שטראוס, של ניצול המחקר הזה על ידי החוקר הנאצי גלן קראו. עכשיו אני הבנתי מדברי בר על קראו, שדבריו של קראו הם בלתי נסבלים כמובן למגמתם, אבל לא כולם מופרכים. ויש עניין מסוים לעתים במה שהוא אומר. עכשיו הייתי רוצה לשאול אותך אם הוא מתייחס לפרשה שדנת בה, ומה הפירוש שלו לדברים. ובהמשך גם אולי שאלונת נוספת, עמד בעצה בהערה חטופה שקלמן אולי הוא מבשר, לא הבנתי מבשר של מה. עכשיו, להרצאה של קארל הרמוס, הייתי מבקש פשוט הבהרה. ארננדו דה טלברה נחשב בדרך כלל לאיש הליברלי הבטוח, אפשר אולי הפירוש. אבל בכל אופן, אני הבנתי, אבל אולי לא הבנתי נכון, שהוא דווקא תמך בשינוי הביגוד וכו'. מה הייתה בדיוק בעניין זה עמדתו שאולי לא היינו מצפים לו לעמדה כזאת, עמדתו. עכשיו להצעה השלישית. יש לי היפותזת עבודה שבקורפוס הטקסטים של התנ"ך המונח אלוהים תופס מקום מרכזי למדי. עשיתי מחקר עם אנג'ין של IBM וזה אישר לי שאכן אלוהים מופיע בימים רבות בקורפוס הזה. עכשיו באותה מידה אני מבין שאנשים, יהודים או לא, במיוחד יהודים באמת, שלפי תפיסתה, מדינת ישראל היא פשיסטית, אז בטקסטים שלהם המילים פשיזם יופיעו פעמים רבות. מה למדתי מזה? לא ידעתי. זאת השאלה שלי. אני חושב בסיפור,
מישהו אחר שאמרת לו, ואני מוסיף, שאני היה, לפני 9-10 שנים, היה אתר אינטרנט שקראו לו רשימת 7,000 ויותר יהודים סל-הייטר ג'וז. אני שהייתי אז אדם אלמוני לחלוטין, ועדיין אני פחות או יותר אדם אלמוני, וחלוטין גם היום, זכיתי לערך קטן בתוך הרשימה הזאת. עכשיו, ערך יותר גדול היה למישהו שקוראים לו שמעון פרס, אבל הערך הגדול באמת באמת היה לאדם חשוב מאוד והרבה יותר מאיתנו, שמעון פרס גם, שזה ביב גורדון, עמיתנו. אז זה הסיפור לגבי הסל פייטר, זה מונח ש... שבמשך לפני 10 שנים הוא עשה רושם רב על זה הרשימה הזאת, ומי שלא היה ברשימה ירגיש מאוד מאוד מאוכזב, אני חושב, איך הוא נכנס אליה, אבל אני לא הבנתי איך אני נכנסתי אליה, כי הייתי כל כך שולי ואלמוני. ועכשיו, להערה לאהובה, על הסיפור הזה של קלמן, כלומר, אחד הדברים, התגובה הנורא מעניינת, היא של היהודים, שכשהוא חוזר חזרה כלצד היהודי, אז כולם נורא דרגשים ושמחים וככה לפי התיאור. וזה מצד אחד כאילו מובן שהנה הוא חזר לבינו. מצד שני, הוא עשה מעשה כל כך, שהוא מסכן כל כך את הקהילה שלו, ואחר כך הוא גם הלך והעיד ואמר, כן, הם אמרו לי לקחת את הלחם הקודש, שהוא עשה דברים מסוכנים ומטורפים. וזה מעניין ש... שפחות ככה פתאום אנשים כאילו מחבקים אותו ולא נראה שהם משדרים לו, שמע, עשית קלמן, אתה מעמיד את הקיום של קהילה שלנו בסכנה. באמת יש פה את הרובד הבינמי ויש עליו את הרובד של ההיסטוריה של הטקסט עצמו ואני לא אכנס לכל סיפור שטראוס, אני רק אגיד שהספר הזה של גראוס, שאכן גם אני שמעתי שיש בו כמה פנינים למרות כל העוול שמסביבו, בעצם אני אחשף לכתב היד בעוד 3 שבועות כשאני אהיה שוב. אני אחשף לכתב היד של גראו בעוד 3 שבועות כשאני אהיה בארכיון שוב ברגנסבורג, והזמנתי את כתב היד. פה בארץ, למיטב ידיעתי, אי אפשר... הספר פורסם בשעתו. נכון, אבל הוא גם נגנז. אז נגנז? כן. אז כרגע אין לי אותו, ואין אותו בספרה הלאומית, אבל אני יודעת שיש... רק כתוב, מה הסיפור? רמז, למי שלא מכיר. רמז, גראו כנראה גנב הרבה מאוד חומר משטראוס שעמד לפרסם את חומר התעודות. עכשיו, בספר הזה, גראו התייעץ עם שטראוס שמסר לו חומר, אחר כך זה היה ב-34 או 5, ‫הוא פרסם בעצמו, שהיה צעיר, ‫פרסם ספר עם עמדותיו, ‫והוא היה נאצי, ‫ולאחר מכן היה בעצם מרכז או מנהל ‫של, של מכון היסטורי נאצי. ‫עכשיו, עם זאת, כל דבריו ‫אינם מופרכים לחלוטין לפי הדברים, ‫כולל של יצחק בר, שכתב על כך בשעתו בקריית ספר, אם טועה, עוד בסוף שנות ה-30, וגם הרי בן ששון התייחס לפרשה הזאת כאשר הוא כתב בשנות ה-60 בעקבות הפרסום מחדש של סיפור של שטראוס על ידי הממשלה הבווארית. עכשיו, ויש ספר אמריקאי שדן באותו גראו וגם טוען שבדבריו יש דברים בעלי עניין. במיוחד שגראו הציג את עצמו כמעלה את ה... רוצה לכתוב את, ה... את ההיסטוריה מלמטה, את ה... לשחזר את התחושות העממיות, כמובן הוא דיבר על האינסטינקט הגזעי של העם הגרמני שהתגלה באותם ועכשיו יש פרשה שלמה עם ההיסטוריה פון בילו
בגרמניה של שנות ה-60 וכולי, יש לה איזשהו קשר, שהוא קשר מאוד בעייתי, כמובן אם הוא אכן קיים, עם איזה פטפוט של היסטוריונים נאצים שכתבו נגד האליטות ובעד שחזור התחושות הימאמיות. רק ממש בקצרה, שני הדברים האחרים, לגבי היותו של קאנון קול מבשר, אז באמת אולי זה נכנס לתוך הפרויקט היותר גדול של, של המחקר של התקופה הזאת שהיא תפר בין ימי הביניים לראשית העת החדשה, ואיזושהי השוואה של המקרה הזה של קאנון עם מומרים בספרות יותר מאוחרת של המאה ה-16, של, של תיאור יותר אנתרופולוגי ויותר חברתי של, של הקהילה היהודית, של המנהגים ושל הטקסים היהודיים, ובכלל איזושהי הסתכלות יותר חברתית על הדת. ורק הערה לגבי הזמנים, ואני מסכימה איתך, ואני חושבת שפה לפני זה טד פרם, אבל המחקר אודות הסכנה הרבה ש... שבמומרים שווים, וזה דברים שאנחנו יודעים עליהם ולא צריך להרחיב, בהחלט מהדהדת פה עם השמחה הזאת ועם הריקודים, ואני לא חושבת שזה מפתיע אותנו שיום אחרי זה קלמן נעצר, אחרי שזה כנראה היה שיחת העיר בשני הצדדים. רק הייתי רוצה לא לבלבל בזמנים, אני לא יודעת אם, הם, אם הקהילה היהודית ידעה שקלמן הולך להשתנקר עליהם, ו, אם אפשר להגיד את זה ככה, או, זאת אומרת, זה שהם סמכו באותו לילה לא אומר שהם ידעו את, את זה שהולך להיות משפט והולכת להיות עדות, ובעניין הזה הייתי מפרידה פה בזמנים, ולכן זה מופתי. תודה. אז ראשון רציתי להוסיף למה שתאמרה, שגם לאקסוטיזם הזה היה דו משמעותי בקרב הקבוצה הנוצרית, ולכן לא היה טוב, תמיד לא, תלוי בכלל שאתה כיבוש ובזמן. ושני, לגבי ידענות על הבאלה, כן, ובוודאי תמר בשינוי ה... כן, ממש מחלוטין. אבל ההבדל עם הפריצ'רס והארצ'בישופס שבאו אחריו, אז היה שהוא לא הסכים עם לעשות את זה בכוח. אבל כן, הוא רצה גם לשנות את ה... דוב. הרעיון שאני מבנה לא מתנגד לרעיון של ספק. והדרך הפשוטה ביותר להפריך את זה, נזכרתי בזמן שדיברת, באנקדוטה המפורסמת על איך דוקטור ג'ונסון הפריך את האידיאליזם של ברקלי, זה שהוא בעט את בוהנו מאך אותה על אבן. יש מציאות מעבר לה. צריך לעשות דבר פשוט, אפשר להיכנס לכל מחלקה פסיכיאטרית, או לפורומים של צעירים מתבגרים, מדוקרים שיש הרבה מאוד, ולראות שבלי קשר להשגות של סב, יש אנשים שחושבים שהם רעים, שהם פגומים באופן מהותי, כי אחרת הם לא היו מתאבדים. זאת אומרת, הרעיון של סב פייל עושה להמציאות, לא צריך להתעסק בהבניות, שאלה אם זה מהותי או irrelevant. זאת אומרת, זה קיים. אחרת, למה אדם מתאבד? נכשלת במבחן במתמטיקה, זו הסיבה. לא מצאת חבר, אז זאת מסיבה. אבל סליחה שנייה, אבל ישראל, אבל... לא, לא, לא. זה לא הסלף שלהם. יש פה טיעון שאפשר... זאת אומרת, ישראליות זה לא הסלף שלהם. רגע, אפשר לפרק את הטיעון בכמה שלבים, אפשר לפתח את זה. ההתנגדות הראשונה הייתה לעצם המושג סלף-הייט, על רקע הטענה שסלף הוא מושג מובנה. אני טוען שמובניות הסלף איננה רלוונטית לתקפות המושג, ושתקפות המושג יש לה עיגון במציאות קונקרטי פסיכולוגית. אחרי זה רניתי לגבי מה מגדיר את הסלף, אני אומר, מעצם העובדה של מי אתה מחליט לבנות זהות נגדו, אני מבין מי הסלף שלך ומי האחר שלך. אחרת, תראה, אתה טוען שהתופעה הזאת היא אולי אין איום פסיכולוגי. ישנו מרצה מסוים, אחת האוניברסיטאות, שתוקף באופן חריף את מדינותה של ישראל, מדינה אחרת ששם קוצרים איברים.
למה ההתקפות האלה לא מופנות כלפי המדינה אחרת? למה אותם קריטריונים, ודרך אגב, אחד הקריטריונים שלי לתפיסות או להיגיון פרנואידים, הוא שהוא איננו מקוון באופן מבוזר כלפי כל האובייקטים הרלוונטיים. זאת אומרת, אין לי בעיה עם זה. אני אומר, ברגע שבחרת אובייקט אחד, זה אומר משהו עליך. זה הסלף שלך. זה אותם, אפשר להתווכח. זה מתוקף אותך בחלק מה-BDS, אתה הגדרת את זה כבר. ברגע שאתה חלק מה-BDS, קיבלת על עצמך בדיוק את ההגדרה הזאת, שאתה בעד בויקוט אבסמנט ונגד בהקשר הישראלי. זה רק מחזק, זאת הגדרה המוצא שלי, אין מה להתווכח. אבל הטיעון הראשון שלך, הטיעון של סלף, שאין דבר כזה של סלף, זה מפתיע אותי. לא, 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 הטיעון הוא ביחד, זה סלף-הייט. סלף-הייט זה ויינינגר, אבל לא האנשים האלה. אני אענה לדבר אחר. שאלה, קודם כל, האם אפשר לשמש במושג לטענתי שכן, אתה כפרת בעצם משהו טוב. האם אפשר, האם הוא רלוונטי? נשאיר איזה דיון אחר לגבי ויינינגר. לא השתמשתי בשום תוכנת מחשב במתחת ויינינגר. הקישור בין הזוגניות שלו, והמוסקסואליות לטנטית, האמת בפרשנויות של מין ואופי, קיימות הרבה מאוד שנים, אפשר כמובן להתווכח איתם, כי אף אחד לא עשה לנו דיאגנוזה. אבל אם אנחנו בודקים, ויש לזה לא מעט מחקרים, תפיסות של המוסקסואליות בחברות לא פתוחות, אתה מגלה תופעות של פחות שנאה עצמית, לזוגניות יש לזה ביטויים אחרים. כך שצריך להכיר בזה, חברות לא פתוחות, אתה מגלה את התופעות האלה לגבי קבוצות במידה. הקו השני של הטענות שואלים פה, בגדול היה, מה הטכנולוגיה יכולה לעשות? הכנסנו את המחשב, הוא מוציא לי בסך הכל איזשהו מבו ג'אמבו. אני גם אענה באיזשהו אנקדוטה, פעם לא מדוקטור ג'ורס, לפני כמה שנים טובות, בזמן שהבורסה קרסה, הלכתי במסדרות, פגשתי את אחד מעמיתינו מהמחלקה לכלכלה. פרופסור מכובד, אייבי ליג, מודלים מתמטיים, אמרתי לו, תשמע, בורסה נפלא, אתם לא יודעים לעשות כלום ככלכלה. אמרתי, תשמע, ההיגיון המתמטי וההיגיון של מערכות כאלה בחיים שאי אפשר לנבא כלום, אי אפשר לעשות כלום. שבועיים לאחר מכן אנחנו פרסמים דוחות של חברה ישראלית שפיתחה תחום חדש שנקרא אלגו טריידינג, שזה מסחר. החברה עשתה בדיוק מה שאותו חבר יקר אמר לי שהוא בלתי אפשרי מבחינה מהותית. והם הרוויחו 100 מיליון דולר והם ממשיכים להרוויח עד היום. עכשיו, כאשר אני שואל מה המחשבים יכולים לעשות, קודם כל צריך להכיר קצת את התחום כדי להבין מה הקריטריונים לשיפוט. הקריטריון הפרגמטי הוא מה אתה יכול לעשות עם זה במציאות. זאת אומרת, אם עכשיו מסוגל לנבא מה שכלכלן בכיר חושב שהוא בלתי אפשרי, משהו קורה שאפשר משהו לעשות. הדוטה שלך, מה מצב מדע הכלכלה? לא, אפשר להחליט את הטענה הזאת גם על פרוגרסיבי, גם על פרשנויות היסטוריות. דיברנו על זה בקשרים אחרים. כי אם מדובר פה על משהו שאין לו תיקוף אמפירי, אז אנחנו אולי בהקשר אחר, נדונתי לחלוטין, פילוסופי, אופיניאנס. לגבי השאלה מה הוצאנו, אתה הצגת טיעון מעגלי, לכאורה, משום שאנשים מבקרים את המדינה הישראלית, מדינה פשיסטית, נמצא מילים שקשורות לה. אבל אני אצג את זה כנקודת פתיחה, לא כנקודת סיום. הרבה נמצאים אחרים. למה יהודים ישראלים מתוארים באופן שהוא באופן מובהק, סטטיסטית, כן, באופן מובהק וחזק, באמצעות ממדי אישיות, שהם ממדים של אירוגנטיות למשל? לא, זה לא הוכחי, אתה יכול להציג ביקורות אידיאולוגיות, בלי להיכנס לשימוש בשפה שהיא טעונה. עכשיו אתה שואל, אוקיי, אז הוצאת הממדים, מה שעשית את זה? אנחנו באמצעות הממדים האלה מנבאים התנהגויות של אנשים. אמפירית, זאת אומרת, אם אני עומד מול טענת ההפרחה התיאורית, אין בעיה שאתה ככלכלן או כהיסטוריון, אבל אני מציג לך את 100 מיליון דולר שהרווחנו בבנק, ועכשיו בוא תחליט, או תבקש מהמציאות להחליט. מי מאיתנו מבין אותה טוב אליו? זה קריטריון, עכשיו זה לא קריטריון בגורף להבנה. טרוקס. חברים יקרים. רק אחת הטענה העיקרית של זאת, אחת הטענות שאומרת, לאנשים האלה שבדקתם, יש מושג קיבוצי, הם מגדירים את עצמם כדמות קיבוצי. והם צד שני מגדירים זהות נקדית של ישראל, של ישראלים. שזה גיל הזהות שאותה הם מתארים אולי מתנגדים. אז למה להכיל עליהם את המושג של סטנט-הייטרדיות? ג'ור, ויש להם דווקא תפיסה חיובית של עצמם כיהודים. אז איך הגעת לזה? אוקיי, הטענה היא מתגלגלת, אני אפילו קצת קשה. דקה. דקה. אתה מתגלגל, אתה לא דוחה את זה, מרגיש שזכות, אם הוא מרכיב חיובי. עכשיו, אם לא דוחים את הישראליות באופן מנותק מהיהודיות שלהם,
הם חלק מהקבוצה הזאת, לא? יש מספיק חברים בבי-די-אס שהם לא יהודים. נכנסת לקבוצה שמתחילה של יהודים. אז אני אומר, אם תיקח קבוצה של לא יהודים, תיקח קבוצה של יהודים, ותעשה התאמה של השוואה בין אותם גרפים של מילים, תוכל להגיד, תראה, באופן מובהק, אני רואה שתומכי בי-די-אס יהודים משתמשים באוצר מילים כזה שהוא... אז ממצאים ראשונים התשובה כן. אוקיי, אז יהיה פה בסיס לראות באיזה אופן יהדות משפיעה על ייצוג ישראל מתוך תפיסה BDS. כן. תשובה ראשונית כן. זה פשוט לא שונה עצמם. זה לא משנה שמרגיז אותם שיש יהודים של ישראלים והם חושבים שמתנהגים בצורה איומה ונוראה ויש להם תפיסת עולם ומעשים עלים נוראים. אבל הם, בתור יהודים, לא שונאים את עצמם. תאמין, המושג של הסלף-הייטר לגבי אנשים, המחקר שלכם הוכיח שהוא לא קביל. אני אומר, המחקר שלכם סותר, הוא אומר שמראה בבירור שהתפיסה, השימוש בגונה סלף-הייטר לא מדהים כאן. אתם הוכחתם את זה, לא אני. אני הסתכלתי על ההצעה שלך, ואני רואה, זה פשוט לא מתאים. האנשים האלה, יש זהות יהודית חיובית, הם לא שונאים את עצמם, הם לא שונאים את הזהות יהודית שלהם. הם מגדירים אותם מול זהות יהודית שלילית שהם מזהים אותה עם ישראל. זה פשוט, זה הכל. אז זה מעניין, זה מחקר לגיטימי, מעניין חשוב. רק המונח סלף-הייטר כאן מיותר ולא מתאים, זה הכל. אני רק רוצה משהו ש... הבעיה גדולה אצל פרויד, למשל, זה כשהוא עבר מהתחום האינדיבידואלי לתחום הקולקטיבי. יש כאן פער בלתי ניתן לגישור. פסיכולוגיה חברתית שהיא רק פרויקציה של הפסיכולוגיה האינדיבידואלית, היא סוג של צורה אחרת של גזענות, של מהותנות, של כל דבר, אבל בדיוק שמוציאה את היצור האנושי, את האנושיות מבני האדם. זה כישלון לא רק שלך, אלא זה הכישלון המתודולוגי של הפסיכולוגים החברתיים. יש לנו ויכוח לגבי פרויד. יש לנו ויכוח. אבל ויכוח לגבי פרויד ניחא. חברים יקרים, אנחנו כבר 4 דקות אחרי הזמן. אני מודה לכל המשתתפים, אני מודה לכל המשתתפים. תודה רבה.